היי, אני יהודה בן אתר, ואתם צופים בסדנת אומן במכללת BPM. טוב, שלום לכולם. רק אני אציג את עצמי שתי שניות כדי שמי שלא יודע, אני חזקר, אני מרצה פה לאבלטון וסינתזה ב-BPM, והיום הזמנו את יהודה בן אתר, a.k.a. Sidebrain, שאני מניח שרובכם מכירים. יהודה כרגע פועל בעיקר ב-LA, אבל אפשר למצוא אותו all over the net, ככה שהוא, בין אם זה באתר שלו, בין אם זה בווידאוים שהוא משחרר, בין אם זה הופעות, בין אם זה אומנים שהוא עובד איתם, וגם לאחרונה בפנסדוס פלייס, המוערך פלוס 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 פלוס, שזה כבוד גדול. אולי ישראלי ראשון בפנסדוס? כן, נראה לי גם אבלטון הראשון, הם נתנו ככה הזדמנות לאבלטון. שזה די מדהים, כן? ככה פרוטוס, הם מבינים את השינוי שחל בתעשייה. גדול. ואנחנו נחלק את הסדנה היום בעצם לשני חלקים מרכזיים. אחד שבו 20 דקות, 30 דקות ראשונות שאני שאלתי עוד כמה שאלות והוא ירחיב על נושאים שהיה מעניין אותי לשאול ונראה לי שגם יעניין אתכם. ובחלק השני המרכזי של בעוד חצי שעה אנחנו בעצם, יהודה ייצור פה איזשהו קטע. אנחנו נזרום על מה שהבאתם, מה שלא הבאתם. יהודה יכוון את זה כבר לאיזה כיוון שהוא ירגיש שזה הכי בטוח ונכון. אז אני לא אציג את יהודה יותר מדי, אני בעצם ביקשתי מיהודה שיספר כמה מילים על עצמו, ככה שזה יהיה הפוקוס שלו, אז יהודה, כמה מילים. סבבה. Yeah. אז היי, שלום, קוראים לי יהודה, בן אתר, מופיע ומלמד בלוס אנג'לס, עברתי לפני 5 שנים, לפני 3 שנים עשיתי certified trainer, הפכתי להיות certified trainer, ואז בעצם כאילו זה עשה איזה לגיטימציה לידע שלי ולסקיל שלי, כי לפני זה אף אחד לא דיבר איתי, אבל אחרי שספרתי להיות certified, התחלתי ללמד בבתי ספר ב-LA, כמו SAE, MI, Scratch Academy, Relativity, עשיתי קורסים אונליין עם lynda.com, ועבדתי עם אומנים בתור מומחי אבלטון, יותר בצד הטכני, ולפעמים גם הצד המוזיקלי בתור שיעורים פרטיים. לא תהיה לי בעיה להגיד את השמות שעבדתי איתם, כמו די-ג'יי ניומארק מג'וראסיק 5, פיצ'ז, אומנית משנות ה-90, שעכשיו גם משחררת עוד אלבום, ג'ורג'יו מורודר, שהוא אחד הפיונירים של המוזיקה האלקטרונית. אז ב-LA, התעשייה, כמו שהוא פה בארץ, אם אתם הולכים למועדונים, התעשייה היא מבוססת קיובייס, אם אתם הולכים לאולפנים, התעשייה מבוססת קיובייס, שם בלוס אנג'לס התעשייה מבוססת פרו-טולס. אבל אני חושב שגם בארץ וגם בלוס אנג'לס במיוחד, אנחנו רואים שינוי של הרבה אומנים גדולים, הרבה מפיקים, וגם הרבה אנשי סאונד שעוברים לאט לאט לאבלטון, וזהו, והיום אנחנו היינו אמורים לעשות, מי פה הביא סטמים מהקטעים שלו? אוקיי, 5 אנשים. כאילו, רק טרקים מסוימים מהשירים שלכם. סבבה. אנחנו נעביר פה USB, שימו אותו עליו, סבבה, נעביר את ה-USB, תבדקו קודם כל שזה עובד על PC. כמה פה אנשים על PC, מי שהביא? רגע, אתם עם לפטופים או שאתם עם USB בעצמכם? ה-USB? כן, איפה אתה רוצה שנתקע? אז תביא. יש לכם USB? אז תכף אנחנו נעשה את זה מסודר, תכף תביאו את זה לפה, ואנחנו נסודר את זה. איפה אתה יבוא? וייב, רק MP3s, וייב, מה שיש לכם. נראה כמה יש, ויכול להיות שפשוט נשלב אותם בהפקה, אבל רציתי פשוט לעשות פשוט קטע רק עם הקטעים שלכם. אבל, ותוך כדי אולי לתת לכם כמה טריקים של הפקה, אבל נראה, אנחנו נראה מה, מה יהיה. מעולה. אז מה שרציתי לשאול את יהודה קודם כל, זה קצת שיספר לנו על הרקע המוזיקלי שלו, זאת אומרת, אבלטון זה תוכנה די צעירה, אם אפשר להגיד, יחסית לפרוטוס וקיובייס למשל, אבל הרומן שלך עם מוזיקה מתחיל. ממש מוקדם, אני הלכתי לחבר, חבר טוב בכיתה ד', והוא ניגן מדהים על פסנתר, וממש קינאתי, אז הלכתי לאמא שלי, אמרתי, אני גם רוצה לנגן על פסנתר. אז בגיל מאוד צעיר ניגנתי על פסנתר, והמורה שלי, למרות שהוא היה מורה נורא קלאסי, שקצת לא הכי התחברתי לזה, ממש אהבתי כזה, מה שהיה ברדיו וב-MTV אז, שעוד ניגנו מוזיקה. אז 3 שנים ניגנתי על פסנתר, ובגיל נורא צעיר, בכיתה ו', המורה לפסנתר שלי, חשף אותי למוזיקה במחשב, בצורה מאוד מאוד פרימיטיבית, אבל מוזיקה במחשב, זה היה יותר בצורה לימודית. ואז בכיתה ז', אחרי ש... אני לא זוכר את השם של התוכנה, זה היה משהו ממש כזה חצי לימודי, חצי שאתה אשכרה יכול לעשות שם דברים. אהלן, שלום.
זהו, אז בכיתה ז' תפסתי פרוטי לופס, בזמנו זה היה בייטה, זה היה עוד עם נקודות שחורות כאלה, על כזה גריד לבן. כן, כן. ופשוט התאהבתי ו... התאהבתי בקונספט הזה שהמחשב הוא כלי נגינה. וזה מה שאני בעצם עושה עכשיו גם בבית ספר שלי. בבית ספר שלי אנחנו, הכיתה היא לא כיתה קונבנציונלית כמו ככה, שאתם מסתכלים על הלוח, אנחנו מסודרים בעיגול, וכולם מסונכנים, כל המחשבים מסונכנים, וכולם מצאים אותו מיקסר. זאת אומרת שאני, הוויז'ן שלי זה ללמד הפקה כמו שאתה מלמד על כלי נגינה. אנשים באים לכיתה והם נגנים ביחד, ואני שבאתי בתור להקות, הייתי פנקיסט גם, שאני גדלתי בחיפה, הייתי פנקיסט, ניגנתי גיטרה בלהקות פאנק ושרתי, ויש הרגשה שונה טיפה, שאתה מנגן עם אנשים על כלי, לעומת שאתה מנגן או מפיק לבד, או אפילו עם עוד מישהו בחדר. אז אני רוצה ככה להביא בחזרה את ההרגשה הזאת גם למפיקים הצעירים, שהרבה מהם, הכלי הראשון שלהם זה מחשב. כן. אז ככה, אז לשם הולכים. עכשיו, באיזה יום, בגיל 16, איזה יום אחד אמרתי, אני חייב לתפוס גיטרה, תפס גיטרה, ניגנתי 7 שנים, וזהו, ואז אחרי צבא הלכתי את האמת לחברים פה במיוזיק, הייתי שם שנתיים, שם באמת נחשפתי לכל הצד הטכנולוגי, התאהבתי במונומי, אם אתם לא יודעים, מונומי זה מכשיר שהתחיל בסביבות ה-2003, דדלוס היה אחד הפיונירים שלו, אחד שככה דחף את זה לקהל הרחב, זה עדיין נורא כזה בוטיק קונטרולר, אבל זה בעצם הפרוטוטייפ של כל הקונטרולרים שמבוססים כזה מטריקס של כפתורים, הכל מבוסס על מונומי. אז אני ממש תאהבתי בכל הצד הטכנולוגיה הזה, בצורה הזאת שאנחנו כמוזיקאים מודרניים, לא יותר מייצרים את הסאונד בזמן אמת, אנחנו שולטים בכבר סאונד קיים. אפילו אם אנחנו לוחצים על מידי קונטרולר, הסאונד כבר קיים באיזושהי צורה, המחשב רק מייצר אותו מפקודה. אז התאהבתי בצורה הזאת של ככה, במקום רק כלי אחד להיות מוגבל לסאונד אחד, או כמה כלים מוקפים סביבך, יש לך עולם ומלואו שאתה בעצם לא מוגבל, אתה יכול לעשות איזה ז'אנר שאתה רוצה. והיה לי תקופה ארוכה שפשוט בכוונה עשיתי ז'אנרים שונים, רק כדי לדעת את הסטיילינג שלהם. וזה אחד הדברים שהתלמידים שלי באים אליי, כי אם מישהו בא אליי רוצה לעשות פרוגרסיב האוס, או רוצה לעשות טראפ, אני יודע את הסטיילינג ואני יודע מה הופך את הז'אנר לז'אנר, אז זה עוזר לי ללמד אותו. אבל זהו, בשבע שנים האחרונות הכלי שלי זה מחשב. נגיד קצת קלידים, קצת גיטרה, אבל הכלי זה המחשב. נייס. הזכרת מקודם שבעצם הוויז'ן שלך זה בעצם להביא לתוך העולם הקופסה האלקטרונית הזאת, המחשב, את עניין הנגינה בלייב. ובעצם נראה לי שאפשר להרחיב פה שעות על למה אייבלטון. אתה רוצה אולי לתת לנו כאילו איזו נקודה קטנה, למה דווקא אייבלטון בהקשר של כלי נגינה? כן, אז אני כמו כולם נראה לי בארץ, שהלכתי לבית ספר למוזיקה, למדנו קיובייס. וקיובייס היא אחלה תוכנה, כמו הרבה תוכנות אחרות, היום נראה לי כל תוכנה היא אדירה. לפי דעתי כל תוכנה היא פשוט אדירה, ואי אפשר לצפות מתוכנה שתעשה הכל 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 הכל, כי היא תעלה $7,000, אבל כל תוכנה פשוט היא מדהימה, ובסופו של דבר זה התוצאה, אוקיי? אבל מבחינת מיידיות, כשאתה בא, מתיישב על המחשב, ויש לך איזה משהו, אתה מזמזם משהו, או שאתה בא, רק רוצה לג'מג'ם עם עצמך, וישר להתחיל להגיע לרמה שאתה מרגיש, שאתה שיר, עם אבלטון לי היה הרבה יותר מהר. וגם מבחינת לימוד, כאילו לימוד עצמי, קיובייס, לקח לי הרבה זמן להשתלט שם על כל הכפתורים, על כל הדברים הקטנים, אני גם חנון לעלה, אני אוהב לדעת הכל על התוכנה. ואבלטון היא הרבה פחות עמוקה מכל התוכנות האלה. אתה יכול לעשות הרבה יותר דברים כאלה מתוחכמים בתוכנות האחרות. היום לא, היום זה כבר השתנה עם מקס פור לייב והכל. אבל פשוט היא נורא אינטואיטיבית. יש לך פה את האינפו ויו, אתה יכול בקלות, אומר לך בדיוק מה אתה צריך לדעת, מצד שמאל למטה, יש לך את ה... את ה-Help View, ו-Ableton, אולי התוכנה אחרי Fruity Loops, שיש לה הכי הרבה טוטוריאלים אונליין, אז אולי זה קצת מבולגן ללמוד אונליין, את האמת. אני, אם אתם מחפשים להגיע לאיזשהו מקום, להיות פרודוסרים, להיות עובדים בשוק העולמי, בשוק הארצי, בית ספר כן יביא אתכם איפה שאתם רוצים מהר יותר, במיוחד היום, שהגענו למצב שהאונליין טוטוריאל זה כל כך saturated, זה יש כל כך הרבה וידאוים, שאם אתם מנסים ללמוד לבד, זה מבולגן. אתה פשוט כאילו תופס מלא דברים מקדימה, מאחורה, וזה כאילו לא, זה קשה אולי ללמוד ככה. אז בקטע הזה הייתי ממליץ על בית ספר, אבל אבלטון פשוט תוכנה שכל אחד יכול לתפוס, ולמרות שאני כן חוויתי על בשרי כאילו עם מלא תלמידים, שזה מאיים. אם מישהו בא מפרוטולס או מקיובייס, או במיוחד עכשיו מלוג'יק, שלוג'יק עכשיו נראית מדהים, פשוט נראה טוב, אז אנשים קצת מפחדים, כי זה הכל מינימליסטי פה בדיזיין והכל, אבל בסך הכל אחרי שאתה תופס את הקונספט, אתה כבר זורם לך הכל השאר.
ממש כמו כלי נגינה, כאילו. כן, ובקטע המיידי הזה, ממש כמו כלי נגינה, בעיקר בגלל ה-Session View, mm-hmm. שנשתמש בו היום, mm-hmm. שהוא כאילו אין... באמת שינו את הצורת חשיבה. מעולה. אין מה להגיד. מעולה. לגבי Certified Trainer, גם אותי כן. שואלים המון אנשים, יהודו Certified Trainer כבר 3 שנים? כן, 3 שנים. כן. והרבה אנשים שואלים כאילו, מה זה בעצם Certified Trainer? אם אתה יכול לספר לנו איך נהיים Certified Trainer? מה זה? ובסופו של דבר, הזכרת בשתי מילים מקודם, אבל מה בפועל זה נותן? כן, אוקיי. אז קודם כל, בארץ... כן, אוקיי. אז בארץ יש איזה 7 שכולם... 4? כן. אוקיי, אז עוד יותר. 2 פה. כולם תותחים, תותחי על. ואני, את האמת, ה-Certified Trainer שלי, אחרי שאתם מתקבלים לקורס, אחרי שאתם עוברים את הקורס ועוברים את ה-Certified Trainer, שכבר נדבר על הקורס, אתם בעצם נפתחים לחברה, שזו אחת החברות הכי אדירות בעולם לעבוד איתם. הם פשוט כולם אדירים ומנסים לעזור, ומנסים לטפח את הקהילה הזאת שהיא Certified Trainer, ואני חושב שיש איזה 400 או משהו בעולם. קצת פחות מ-400 בעולם. אם אתם מעוניינים להיות טריינר, זה אשכרה להיות טריינר, זה כאילו ללכת ולהיות מורה, זה מה שאתם בעצם מקבלים הסמכה. הרבה אנשים הסיבו את זה לכל מיני דברים אחרים, מקצועות אחרים, הלכו להיות איזה האבלטון גיא, אני מכיר אחד מ-SAE, הלך להיות הספשליסט של ליידי גאגה במופע, יש עוד אחת, לורה אסקודי, ה-Certified Trainer הראשון, היא עושה לקניה ווסט וזה, אז כן אפשר להסיב את זה להרבה דברים אחרים, אבל הם, מה שהם מצפים בקורס זה הוראה, וידע טכני כמובן באבלטון, שאתם אומרים לדעת הכל. עכשיו, הקורס, היומיים, אתם עשיתם פה בתל אביב, אני עשיתי את זה במיאמי, וזה קורה בערך כל חצי שנה עד שנה, לפעמים זה לוקח הפסקה, אם יוצאת גרסה חדשה, הם מפסיקים את ה-Certified Trainer לאיזה שנה, ואז הם חוזרים לזה. כל אחד יכול בעצם להגיש מועמדות, לספר להם מה הייתם עושים בתור Certified Trainer, לספר קצת על עצמכם, על הרקע המוזיקלי, אני כן יכול להגיד לכם שעדיין, אני מקווה שזה לא בעתיד, בגלל שזה יהפוך להיות עוד ועוד Certified Trainers, זה עדיין נחשב קהילה מאוד איכותית, קהילה שכולם בעצם תותחים באבלטון, ועובדים עם אומנים, ועושים דברים, מלמדים בבתי ספר. אז כן, אם אתם רוצים להיות מורים, אם זה מה שאתם רוצים, כאילו, אם אתם נהנים ללמד הפקה, Certified Trainer זה אחלה. אני בטוח שגם לכם, אצלי בבתי ספר שעבדתי שהם Certified Trainer Center, הרבה תלמידים מתבלבלים וחושבים שהם הופכים להפוך להיות Certified Trainers אחרי הלימוד ב-Certified Training Center, שזה שונה. הם פשוט מוסמכים מאבלטון להיות בית ספר שמלמד בצורה מקצועית אבלטון. אז כן, אז כל אחד יכול להגיש מועמדות, זה אחלה, זה טיפה יקר, אבל זה עשה לי את הקריירה כביכול שלי. שזה ממש אחלה, אז אני באמת יכול להמליץ על זה מכל הלב, אבל זה קשה, אתם צריכים לבוא מוכנים. אותי פילטרו מאיזה, תודות לאמיר דרך אגב, שהוא אחרי שהוא הפך להיות מדריך מוסמך, הוא קישר אותי אליהם, ואז הם עשו לי ראיון בסקייפ, ומתוך בערך 70 אנשים הגענו 6 לקורס, ורק 2 עברו. וואו. אז הם כן, כאילו אני ועוד אחד, אז הם כן כאילו מצפים שתבואו מוכנים. ותדעו לדבר מול כיתה. ורק כאילו שתדעו, אני ממש מבולבל עכשיו, כי אני ב5 שנים האחרונות לימדתי באנגלית. אז אני קצת, כאילו, אני חזרתי למה שקרה לי שעברתי לשם. אז אולי פעם לפעם אתם תשמעו אותי אומרים מילים באנגלית, במבטא נוראי, אבל עדיין אני לא מלמד באנגלית. ומסתבר של האמריקאים לא אכפת בכלל ממבטא נוראי. אז זה עובד. זה עובד. הביאו אותי לפנסלוס פלייס, אני בלינדה, באינטרנט, כאילו, טוטוריאלים, ואת האמת שהיה לי הרבה חוסר ביטחון עם המבטא. כי תשמעו, שאם אני עכשיו אנסה לזייף אותו, זה פשוט לא נשמע, זה נשמע מגוחך. אז אני כבר אמרתי, טוב, נו, אני אדבר כמו שאני מדבר, אבל האמריקאים כאילו הם ממש פתוחים. כי בגלל שיש את כל התרבויות שם והכל מעורב, במיוחד בלוס אנג'לס, אז אני ממש שמח שזה זורם, כי אני חשבתי, יצחקו עליי. אני בא למד מוקטע עם המבטא הישראלי, המכוכב שלי, עכשיו יצחקו עליי, ווואלה, האמריקאים ממש אחלה עם זה. גדול. שזה ממש טוב. דיברת מקודם על הבית ספר שפתחת, אותי זה נורא מסקרן, בטוח שגם הרבה אנשים פה שמון תלמידים ששואפים כזה ללמוד בעוד מקומות בחו"ל, ומעניין אותם מה קורה בקהילה אחרת. אתה יודע, גם כל העניין של קבוצות האבלטון, מבתי ספר נוצרים המון קהילות, זאת אומרת, סביב הפייסבוק, סביב כל מיני דברים אחרים. בעצם אתה עזבת את כל המקומות שעבדת בהם, כן, לאחרונה, אז... ופשוט הלכת לדרך משלך. אז זהו, אז עבדתי בהרבה בתי ספר, אני עדיין עושה קורסים אונליין, mm-hmm. אבל פתחתי עכשיו בית ספר, רק עכשיו הקמתי אותו, אני פותח סמסטר שאני חוזר עכשיו שבוע הבא, וכן, נראה איך יהיה, אנחנו בית ספר הפקה כמו BPM, במיוחד מפוקסים על אבלטון,
ויש לנו את המורים הכי טובים ב-LA, זוכי גרמי ויוטיוב סלבס, ויש לנו פשוט מורים אדירים. וגם הוויז'ן הזה, שאני מקווה ללמד בצורה שונה, כמו שאמרתי כבר עם המעגל, אז אולי קצת לשנות את התודעה על מה זה בעצם לנגן המחשב, כאילו איך בעצם זה יכול להפוך לכלי נגינה, כמו פסנתר או גיטרה, בימינו. ראיתי ואני מכיר אותך גם מכל הסרטונים על קונטרולרים מיוחדים ומשוגעים, גם הראית בפנסדוס פלייס, דבר שככה מושך המון תשומת לב בהופעות, בטוטוריאלס, בשיחות שיש לנו גם בין הסרטיפייד טריינרס. בעצם יהודה לוקח כל מיני שלטים ממקומות שונים, מה-80s, מלפני, מאחרי, ג'ויסטיקים ושלטים של נינטנדו וכאלה, והופך אותם בעצם למידי קונטרולרס. כן. אם אתה יכול לספר לנו בשתי מילים על התהליך, או בכלל מה הביא אותך לוויז'ן הזה של כאילו, למה דווקא להשתמש בקונטרולר שהוא הום-מייד, ולא באלפי קונטרולרים מוכנים, מאות קונטרולרים מוכנים וככה ספציפיים לאבלטון וכאלה. כן. מה מושך אותך בזה? אז א', מבחינה, אני חושב, טכנית, אין סיבה להשתמש בקונטרולרים האלה, כי היום יש קונטרולרים מדהימים, פוש, אבל צריך מקללת, יש מקללות אדירות כמו ה-MPK וכל החדשות, אז אין שום סיבה טכנית. אני עשיתי את זה, אני באתי ל-LA לפני 5 שנים, ושנתיים ישבתי בבית בלי ויזת עבודה, פשוט ישבתי מדוכא ולא יכולתי לעשות כלום. מבחינה עבודה, אז התחלתי פשוט, הלכתי לחבר, אתה יודע מה, לא, בעצם הלכתי לחבר, היה לו את כל המשחקי קונסולה אי פעם, אז אני חושב שהיה לו פשוט הכל, זה היה כזה אספן משחקים, והיה לו דרימקאסט, שזה מ-99, זה מה קונסולה ישנה, דרימקאסט ארקייד סטיק, וזה היה פשוט הקונטרולר הראשון, שאמרתי שטוב, בואו ננסה לעשות עליו ביטים, כי אמרתי, זה יכול להיות אדיר, אם אני יכול לעשות על ארקייד בטנס, פשוט נגן ביטים לייב. אז לקחתי את זה, חיפשתי קצת באי-ביי, ביוטיוב, בגוגל, איך הם ממירים את זה ל-USB, כי זה היה פשוט פלאג של דרימקאסט. קניתי קונברטר, חיבר את זה למחשב, ואז עוד חיפושים ולשאול אנשים ושאלות, ומה שנחמד באינטרנט זה לא כמו לגשת לאדם ברחוב, שאולי יכול להיות טיפה מאיים אליו, טיפה מאיים אליך. באינטרנט פשוט שולח לאנשים הודעות, מה קורה, איך עושים את זה, מת על העבודה שלך כאילו, תעזור לי. זה עובד. אז אנשים עזרו, אנשים, אתה יודע, כל אחד, זה היה קצת משהו חדש בתקופה לפני 5 שנים, אז לא הרבה ידוע, אבל איכשהו הגעתי שאני צריך להמיר את ה-HID, שזה מה שהממיר שלח, למידי, אז הורדתי איזו תוכנה, בזמנו זה היה כתוב במקס 4 או 5, זו התוכנה החינמית, HID to MIDI, וזה עבד, זה פשוט עבד. ברגע שזה מידי, באבלטון, זה די פשוט, לסדר את זה איך שאתה רוצה, לגרום הקונטרולר לעשות מה שאתה רוצה, אם זה להתחיל את הפרויקט, או לנגן סאונד, או להפעיל אפקט, זה די פשוט. אז זה היה רק, הקושי היה פשוט להעביר את זה למידי. אחרי זה, חבר אחר הביא לי פאוור גלאב, שאני לא הכרתי את האמת, זה מסתבר שזה היה כזה... מאיזה שנה זה? מ-89, זה היה בניטנדו הראשון, זה היה כישלון מוחלט, אבל זה עדיין נשאר פריט, אייקוני בתרבות האמריקאית, ואת האמת שעשו על זה דוקומנטרי, פול פיצ'ר, ובאו לצלם אותי איזה יומיים וזה, אז זה יצא, אני מקווה, שנה הבאה נראה, שזה אמור להיות ממש מעניין. ואז הוא הביא לי את זה, שזה כפפה, אני לא יודע אם ראיתם יש ביוטיוב, זה כפפה פשוט שכל אצבע יש לה סנסור, פלקס סנסור, ואתה יכול לנתב אותם למידי. את הכפפה הזאת, באמת הייתי צריך לפתוח אותה, ללמד את עצמי איך להלחים, הלכתי לאיזה קורס קצר, איך להלחים, אני לא ידעתי, לא למדתי אלקטרוניקה, לא כלום. אני לא איזשהו אנג'יניר או משהו, אני פשוט הקר. אני, אתה יודע, בצורה, אתה יודע, קריאיטיבית, אני פשוט הלכתי ועשיתי מה שחשבתי שיהיה לי יותר כיף לנגן מוזיקה, וזו הייתה הסיבה היחידה. מה יהיה לי יותר כיף לנגן מוזיקה, וזה אדיר לנגן על שעה של ניטנדו, זה אדיר על הכפפה, על כל הדברים שלא יועדו לנגן מוזיקה עליהם, זה פשוט עשה את זה ליותר כיף. ואז עם הכיף באה המוזיקה. אם אין כיף, אתה מתאמץ יותר מדי ואתה נתקע. אז לפעמים צריך לחזור לכיף, זה היה הדרך הזאת. אם זה מתחיל להיות לחוץ, חבר'ה, תעזבו, תעזבו, תלכו לעשות כיף, תחזרו, זה חשוב מאוד למוזיקה, כי זה ככה, ככה, לא מתייאשים, לא מתייאשים מהתהליך. טוב, חשבתי שאולי נדבר טיפה על Max for Live, אבל מישהו רוצה לשאול אולי שאלה ספציפית על מה שדיברנו עד עכשיו, Max for Live אולי, שמיוחד, או שנמשיך הלאה? סבבה. הכנתי כמה שאלות קטנות, שאותי מעניין אישית לדעת. כן. וסידרתם כזה
שאלה של כן ולא, תצביע לי על, למשל, על כלי אחד של לייב, אינסטרומנט אחד של לייב, שככה מרגש אותך במיוחד. אוקיי, אז אינסטרומנט כאילו מהאינסטרומנטס פה. כן, מהאינסטרומנט שקיימים בלייב. אוקיי, אז קודם כל אין הרבה לבחור, נכון? נכון. זה לא ממש זה. אני יכול להגיד לך שהכי, כאילו, תשמע, אני רץ ישר לדראם רק, כן? אבל מבחינת, אני חושב שהדראם רק, אבל הדראם רק זה אומר שזה גם מכליל את הסימפלר והסמפלר. נכון. אז שלושת אלה, מה שאני אנסה להגיד, הסמפלינג פיצ'רס באינסטרומנטס, מדהים. מדהים, אז דראם רק. שזה גם הדראם רק והסימפלר זה מה שמגיע עם כל גרסה של לייב. כן, והסמפלר, אם אתם יש לכם את הסוויט, הסמפלר הוא ממש ממש, הוא כאילו האח הגדול של הסימפלר. ואתם בעצם יכולים לעבור, אם אתם בסימפלר או בסמפלר, אתם יכולים לעבור בלחיצה ימנית על הטייטל של הדיווייס, אתם יכולים לעבור סימפלר לסמפלר, ובחזרה סמפלר לסימפלר, אתם רואים את זה שם למטה? אבל כשאתם חוזרים מסמפלר לסימפלר, אתם לא תראו פה יותר את ה-waveform, אוקיי? ולא תוכלו לערוך אותו פה, זאת אומרת, לשנות את הנקודת התחלה, את הנקודת סיום, אוקיי? אז רק זו המגבלה היחידה. והם עשו את זה, את הגישה הזאת, בגלל שזה רק בסוויט, אז אם אנשים מכינים multi-sampled instruments, כאילו אינסטרומנט שיש להם הרבה סמפלים, אז שגם משתמשים שאין להם את הסוויט, יוכלו עדיין להוריד את זה ולהעלות את זה בגרסה שלהם. אז זה ממש נוח, כי אם אתם מתוך דראם רק, אם אתם בדראם רק, ואתם מורידים פה איזה סמפלר, או מורידים איזה סמפל, זה לא משנה, ברגע שאתם מורידים סמפלר, זה אוטומטית, אוקיי, זה אוטומטית מוריד אותו לסמפלר, אבל אתם גם תמיד יכולים לעבור לסמפלר בתוך הדראם רק, שזה ממש אחלה, לדברים קטנים. זאת אומרת, לדוגמה, אם אני עכשיו בסמפלר, ואני פה חתכתי איזה משהו, אני מריץ, מעיף שם כמה סמפלים, אני לא יכול לעשות ריברס לסמפל, שזה אחלה פיצ'ר, אז אתה מעביר אותו לסמפלר, ושם לו ריברס. ואז אתה יכול גם להחזיר אותו, והוא עדיין בריברס. ודרך אגב, אם אתם ממפים את זה למקרו, ואז הופרים אותו, הוא עדיין שולט בריברס. אבל, אבל, אבל אתה לא רואה, זה במולטי סמפל מוד. כן, בדיוק. אז הייתי אומר את כל הסמפלרים. אימפולס פחות. ברור שגם האימפולס יש לו כמה טריקים. זהו, האימפולס פעם היה בהתחלה שאני התחלתי לעבוד על אבלטון, הוא היה כאילו הכלי המרכזי. האימפולס? הדראם רק התחיל להחליף אותו בגלל בעצם המולטי אפשרויות של הסמפלר והסימפלר. הדראם רק זה פשוט כאילו, אתם יכולים לעשות שיר שלם רק עם הדראם רק. בדיוק. מדהים. כן. בקונטרולר. בקונטרולר. אם אתה צריך לבחור אפקט אחד שאתה אוהב במיוחד, אפקט אודיו במיוחד? אפקט אודיו. אוהב, אני אגיד לך שימושי. כן. לאחרונה התחלתי, בשנה האחרונה התחלתי הרבה להשתמש פשוט בפריסט של OTT במולטיבנד דיינמיקס, אוקיי? במולטיבנד דיינמיקס, שזה המולטיבנד קומפרסור של אבלטון לייב, יש לו פריסט שקוראים לו OTT, אני חושב שיש את זה גם ב-9, ב-8, הייתי ממליץ את האמאונט, לא 100%, זה פשוט מועך הכל, את כל התדרים במולטיבנד, היי, מיד ולו, וזה ממש מרטיב את הסאונד, גם אם הסאונד יבש, בלי ריבר, בלי כלום, תשימו OTT ותקשיבו מה קורה, זה נותן כזה סאונד מודרני קצת, EDM אפילו, אוקיי? אז אני ממש אוהב את זה, אני ממש משתמש בזה מלא, הרבה דברים, אבל זה אני הכי אוהב, הכי שימושי, ה-IQ, ה-IQ מדהים, של 9, ה-IQ פשוט מדהים. למרות, חבר'ה, אני ממליץ לכם, אם יש לכם, זה EQ גרפי, זאת אומרת שהוא ממש סרג'יקל, לא יודע איך להגיד את זה, זאת אומרת שפה אתם צריכים כאילו לדעת איזה תדרים אתם מגבירים, מה אתם עושים בדיוק, כמה אתם, אתה יודע, מה קורה פה בגודל של ה-Q, והוא ממש כאילו מדויק. הייתי ממליץ גם, בנוסף לזה, שיהיה לכם לפחות EQ אחד שהוא לצבוע. שהוא רק צבעוני, משהו, בדרך כלל pre-fixed EQ, לדוגמה, לופטיקוס שהוא חינם, למק ו-PC, 64 ו-32, זה אחלה EQ, הוא כבר pre-fixed, הוא חיקוי של המאג-4, שזה EQ קלאסי, וכמו שאתם רואים, אין לכם פה יותר מדי. מנסה לחכות תהליך עבודה אנלוגי, שיש לכם מלא כפתורים גדולים, אתם מזיזים קצת, זה נשמע מדהים. אז תמיד צריך משהו צבעוני קצת, שיהיה לכם מצבוע, במיוחד שזה נוגע לפילטרינג, להנמיך תדרים או להעצים תדרים. אז זה דוגמה אחת, ויש כמובן עוד מלא. אז תמיד שיהיה לכם גם EQ צבעוני. זו המלצה שלי, אבל ה-EQ זה נראה לי הכי שימושי באבלטון. קול.
מתוך הרשימת מידי אפקטס של אבלטון. אחד MIDI שהוא effects? אהוב עליך במיוחד. וואו, המידי אפקטס כולם אדירים. נכון. הייתי אומר את הקורד מידי אפקט, אתה יכול לעשות איתו מלא דברים ממש מגניבים. אוקיי. הקורד מידי אפקט הוא מגניב. מכירים? לא? כן, אוקיי, אז אנחנו... קורד. קורד מידי אפקט. מי מכיר פה את הקורד מידי אפקט? מעט. אוקיי, אז אני אראה לכם, סבבה, אני אראה לכם, אז נפיק איזה משהו. אוקיי. נשאר משתמש בו. מהפלאגינים החיצוניים שאתה עובד איתם, אולי שזה משהו אחד ש... מפלאגינס, אוקיי, קודם כל... אני לא יודע כמה פה על PC או כמה על Mac, אבל אם אתם על PC... זאת השאלה הבאה אגב, PC או Mac. אוקיי, אז קודם כל... אני יכול להגיד לכם שאני בשוק האמריקאי, השוק האמריקאי ברובו זה Mac, זאת אומרת, אני לומד כיתות של 30 איש, ונדיר שיש PC. זאת אומרת, כולם על Mac, כולם. אבל זה בגלל שהשוק ככה. אני גם חוויתי שאם אתם משתמשים בצד הטכנולוגי של המוזיקה, Mac, יש לו הרבה דברים שהם כבר יותר... כבר בשוק, כאילו הרבה אנשים שהם עושים מוזיקה, את הצד הטכנולוגי של המוזיקה, פותחים אינסטולציות, עובדים עם מלא קונטרולרים, עובדים עם קאסטום קונטרולרס, Mac, פשוט יש לו מלא דרייברים כבר מובנים, יש לו כבר קומוניקציות שהוא מדבר עם, עם כל המכשירים החיצוניים, הרבה יותר קל לעבוד איתו, אני אישית מעדיף Mac, אני הייתי משתמש PC 20 שנה, הייתי הארדקור גיימר כזה, ופשוט למוזיקה, למידיה, אני חושב שמק, זאת הדרך שתקל עליכם. לא אומר ש-PC לא יכולים להיות יותר טובים ממק, או החוויית משתמש אדירה, אבל מהחוויה, מהניסיון שלי, אני חושב שמק הוא פשוט יותר יציב לדברים כאלה. מבחינת פרפורמנס, צריך לשים לב להבדל של אבלטון על PC, לומר את אבלטון על Mac? החוויות שלי עם PC, זה רק היה עם אנשים אחרים שניגנתי איתם, שהם היו על PC, ולרוב לא היו בעיות. לא היו בעיות, לפעמים יש כאלה בעיות של PC שהן לא צפויות, שזה כבר הרבה זמן, אני כבר לא, פשוט לא השתמשתי או לא ראיתי PC, אבל אני זוכר, אני לא יודע אם יש את זה, פתאום יש לך מסך כחול כזה. זה עוד קורה? זה יש את זה עוד? לא. לא, אין את זה. אבל לא כחול, זה משהו אחר. אז זה יכול לקרות פתאום, כאילו זה, וזה קרה לי פעם אחת, בשבע שנים האחרונות שאני מופיע, פעם אחת לפני הופעה עם המק, שהוא פשוט מוריד לך כזה מסך, אומר לך, סליחה, תחבא, וזהו, פעם אחת זה קרה לי חוץ מזה, הכל פלולס, אבל חשוב לציין, אני רואה את זה הרבה בארץ, בחול פחות, אולי בגלל שגם יש איזושהי אכיפה, אבל כולם, אתה בא פה בארץ, יש לך את הפלאגין הזה, ברור אחי, יש לי הכל, ואז אתה רואה רשימה עצומה של, של פלאגינים שהם לא חוקיים, אז יכול להיות שיקרוס בגללם, כאילו, כמובן שאם אתם משתמשים דברים שהם פרוצים, אז יכולה להיות... זאת הסיבה שכנראה נופל. מה שכיף שיש לך את התוכנה ההשקרה, זה שיש למי לבוא בטענות, אם משהו כזה קורה. אני לא אומר שתרוצו לקנות עכשיו את כל הפלאגינים, כי יש שם פלאגינים מדהימים שכיף לעבוד איתם ואין לכם כסף. אני מכיר את ה-Try Before You Buy, תאמינו לי, הייתי מכור, אמיר יכול להיות עד, הייתי מכור לזה. אני מכיר את כל הפלאגינים אי פעם. אז, אבל בסופו של דבר, צריכים להגיע למקום ש... אתם יודעים, צריך שיהיה למי לבוא בטענות. אז צריך לקנות את זה. ואם תגיעו למצב שאתם מפיקים עליה, הם ישלחו לכם גם חינמים. אז רק זה. עכשיו, הפלאגין האהוב עליי... כן. אוקיי, לפני זה, אני מצטער. VST, זה ל-PC ולחבר'ה שהיא Mac שמשתמשים ב-VST. אם אתם משתמשים ב-Audio Units, זה קצת יותר מסובך לסדר אותם, אבל יש תוכנה שקוראים לה... היא עולה איזה $30, קוראים לה AUGנייזר. וזה מסדר לך את ה-Audio Units, כי אי אפשר ממש לסדר את ה-Audio Units ב-Mac, זה קצת מסובך. ה-VST... אז זהו, אז עכשיו יש לי רשימה ענקית של VST, סבבה? אני פותח את הרשימת פלאגינים שלי, אין לי כוח עכשיו לעבור, אני צריך EQ. אין לי כוח עכשיו לעבור אחרי רשימה של מאות פלאגינים. אני הלכתי לספרייה... סליחה, הלכתי לספרייה במחשב שלי. סליחה, אנחנו לא רואים בגלל... כן. אני הולך במחשב שלי פה, רגע, רק שחבר'ה, מי פה על Mac? רק בשבילכם, אחלה יופי. אז אתם הולכים, לוחצים על הדסקטופ, הולכים למעלה ל-Go, Computer, הולכים ל-Macintosh, ל-Hard Drive שלכם, Library, Audio, Plugins, VST, ופה אתם יכולים לסדר איך שאתם רוצים. אני יצרתי את הספריות האלה של ה-Compressors, Delays, Distortion, ופשוט העברתי את הקבצים של ה-VST, ועכשיו שאני משתמש בהם,
אני לא צריך, כאילו, הכל מסודר. אני לא צריך ללכת ולראות מה קורה שם, מי זה מי, מה זה הרשימות הענקיות האלה. הכל מסודר, הרבה יותר נגיש. סידרת את זה עם התוכנה? לא, לא, לא. זה פשוט הולך... זה ב-VST. אתה פשוט הולך לספרייה פה ועושה מה שאתה רוצה. זה VST, אודיו יוניטס קצת יותר מסובך. אם אתם ב-PC, זה רק VST. אם אתם ב-Mac, אתם יכולים גם אודיו יוניטס, אבל VST הרבה יותר קל לסדר. אז אני משתמש לרוב ב-VST רק בגלל זה. אודיו יוניטס, אם אני פותח את זה, זה פשוט רשימה ענקית של... שמות של חברות, שגם ככה אתה בדרך כלל מכיר את השם של הפלאגים ולא את השם של החברה, אז זה קצת קשה לי לשלוף אותם. מה זה האודיו-יוניט? אודיו-יוניט זה עוד פורמט של פלאגינים, שהוא מאפל, אפל מפתחים אותו, אז זה רק למק, ולוג'יק בעיקר משתמשת רק באודיו-יוניטס, אפלטון נותנת לך גם את ה-VST וגם אודיו-יוניטס, אוקיי? אז זהו, אז האהוב עליי, שזה קשה לאללה, זה ממש קשה. אז קודם כל, סינט. סינט, אני חושב לאחרונה, ספייר. חברים, זה סינט מפלצתי עם סאונד מסיבי לאללה. ממליץ לכולם, אם אתם חופשים ככה... הוא עולה, אני חושב, 170 דולר, נראה לי. לא בין היקרים. לא בין היקרים, זה שווה את זה. זה פשוט מביא לך, גם רק הפריסטים שבאים איתו, מדהימים. והוא לוקח קצת זמן לראות מה קורה פה, אבל בסך הכל... לא כזה מסובך. אם תעבדתם סינטים אחרים, זה אחלה, פשוט הוא נשמע ממש טוב, הייתי ממליץ להוריד אותו. אני גם עובד עם הספייר, אבל איך אתה עוקף בעצם, כי אם אני פותח איזה 3-4, זהו, כאילו, עליו... כן, אז אנחנו רואים את זה הרבה עם כלים חדשים, שכל הכלים החדשים של 2014-2015, כמה מהם הגיעו למצב שהם דורשים מחשבים מאוד מאוד חזקים. אין מה לעשות. אתה יכול להשתמש באחד, לעשות פריז, לעשות לו ריסמפלינג, להפוך אותו, ולהתמודד עם המגבלות של המחשב שלך, שבהרבה מקומות זה יכול להיות יתרון. מה אם לעשות, לייצר סאונד, כאילו לעשות, יש פה לסינתזה, ולייצר ממנו, לסמפל, לגמרי, אתה ממש יכול לעשות את זה, ואז אתה גם מקבל את כל האפשרויות הנוספות, שבא לך בסמפלר, שלאו דווקא יש לך אותם בסינתזה שהיא ריל טיים, בסמפלר זה ככה אופליין, זה פשוט יש כבר את הסמפל, אז אתה יכול לעשות הרבה יותר דברים, לגמרי, כן. כן, אבל כן, יש הרבה... זה לא יעמיס, נכון? מה? זה לא יעמיס גם, נכון? זה רגיל. הסמפלר יעמיס הרבה פחות, לגמרי. הרבה יותר קל למחשב לנגן אודיו פייל, מאשר לייצר את הסאונד בריל טיים. אבל בהחלט ממליץ על הסינט הזה, אוקיי? בהחלט, בהחלט זה סינט פשוט מפלצתי. הרבה מפיקים משתמשים בו לאחרונה, ברגע שתשמעו אותו, תשמעו את הסאונד הגדול הזה גם בהרבה הפקות. ו... מה? אני עוד מעט משתנס, אולי נעשה איזה משהו, אולי נזרוק אותו. ברמת האפקט? ברמת האפקט, ברמת האפקט, ברמת האפקט זה קשה. זה קשה בשביל לבחור אפקט אחד. תנו לתת לכם המלצה, לא השתמשתי בו, פשוט עם כל המשתמשי פרוטולס שאני מדבר איתם, תמיד מדברים על זה, היה להם סאטוריישן או בחינם, רק לפרוטולס, ולחגים, לקריסמס, כאילו חגים של האמריקאים, הוציאו את זה עכשיו גם מ-VST ו-AU, אז זה ממש אחלה קצת לצבוע את הסאונד שלכם, להוסיף קצת הרמוניקס, וזה חינם, אז אתם יכולים להוריד את זה Soft Tube Saturation Knob, זה חינם, זה אחלה, אבל כל כך הרבה שכאילו, הסאטורייטורס, קשה, אני פשוט אוהב את כולם. ואתה יודע מה, זה גם מביא אותי לנקודה שאנחנו משתמשים במחשב, אז אני תמיד אומר לתלמידים שלי שהם צריכים להיות creatively, אי-ריספונסיבול, בקטע של אפקטים. תשימו פשוט קפוטות של אפקטים, עד שהמחשב שלכם מת, ריסמפלינג, קפוטות של אפקטים. ותחזרו חלילה, אוקיי? זה אחת הדרכים להשיג היום סאונד שהוא מיוחד, שהוא ככה רק שלכם, וזה הרבה כתהליך של כאילו פרוססינג ופרוססינג ופרוססינג, פשוט תעופו, תעופו אפקטים. גם אם אתם לא יודעים מה זה עושה, תזרקו את זה. במיוחד אם אתם לא יודעים מה זה עושה. כן, תזרקו, תשחקו עם זה. זה מאוד כיף לייצר סאונד ולא לדעת איך הגעתי לזה בכלל. כן, וזה גם הייתי מחלק, זה לא ממש סשן הפקה, זה סשן סאונד דיזיין. וזה, כדאי לחלק את זה, כי אם אתם באים בלאט של להפיק קטע, ואתם מתעסקים עכשיו עם לעשות את הסאונדים, זה ייקח מההשראה, וזה פשוט יכול לתקוע אתכם גם. אז שיהיה לכם סאונד דיזיין סשן, תפיקו מלא, תעשו מלא סאונדים, ואז תשתמשו בהם בהפקות. שאלה קטנה. כן. עם האבלטון, לעומת הפרוטולס, או הקיובייס, באמת יותר קשה לה כאילו לעבוד עם הרבה ערוצים נגיד, או... לא. לא ממש. אתה יודע, תלוי כמה אתה משתמש בפלאגינים.
אם יש הרבה מאוד פלאגינים, א', יכול להיות שזה קצת ייצור latency בסיגנל, כי לאבלטון יש בעיה עם זה. ב', זה ה-CPU, כל עוד ה-CPU שלך פה למעלה, הוא סבבה, זרוק כמה שאתה, זרוק כמה שאתה יכול. זרוק, פשוט לך משוגע. כמה זה נשאר סבבה? תלוי במחשב שלך. 30-40 זה סבבה. כן, תלוי במחשב, אתה יודע. אם אתה משתמש בכלים חדשים, יש מצב שאתה מגיע ל-CPU גבוה ממש מהר. ואולי אני גם הייתי ממליץ, אני יכול להגיד לכם מניסיון. אני אמרתי בדברים שנכנס כי זה קפץ לי פעם. זה תלוי במחשב גם. אני אשם, כן. אני יכול להגיד לכם שבתעשייה בלוס אנג'לס, שזה בערך המקה שם של כל המוזיקה הפופולרית, כולם על UAD. כולם על Universal Audio, שזה פלאגינים שעובדים על תוכנה, על חומרה חיצונית. כל הפרוססינג עובד, כל הכוח מחשוב עובד על החומרה החיצונית, וזה יקר, אבל זה ממש טוב. ממש ממש טוב. זה מפנה מקום, כן. שאלה לאחרונה, נתקלתי בהרבה מאוד ויכוחים על לגבי המנוע הסאונד שהפגישים בין התוכנות. כאילו, למה כדאי לעשות מיקס באבלטון ולמה לא? עכשיו, אני מצאתי את עצמי הרבה בנקודה שאני דווקא מגן על לייב, כאילו, אני עושה מיקס רק באבלטון, מה שיצא לי זכות ללמוד את זה עם חזקל. ולא באמת יש לי ביסוס, כאילו, אין לי ניסיון יותר מדי להגיד, כאילו, באמת על מנועי סאונד, האם יש הפרש באמת, והתוצאה הסופית של המיקס, האם באמת יש הבדל בין התוכנות, נגיד, בין קיובייס לאבלטון, תשמע, משהו משמעותי. אני שמעתי כבר כך הרבה כזה, לטובת אבלטון, נגד אבלטון, אני חושב שזה נורא אינדיבידואלי ואתה צריך לקחת מיקס, לעשות אותו על קיובייס, לעשות אותו על פרוטולס, תעשה אותו על אבלטון, ותראה מה הכי נוח לך. אני מכיר אנשים שממש נוח להם לעבוד על לוג'יק ומוציאים סאונד מדהים, ואנשים שכאילו עובדים רק על אבלטון והם כאילו, אתה יודע, בטופ של הטופ. אז באמת תלוי בך. מבחינת הנוחות אני מבין, השאלה אם המנוע סאונד עצמו... המנוע סאונד מניסיון... בתוך התוכנה, שאתה עובד בתוכנה, זה נשמע שונה. ברגע שאתה בתוכנה, זה נשמע שונה. אחרי שאתה עושה באונסינג, בדרך כלל זה אותו דבר. אני בשנה האחרונה עשיתי, למדתי כמה תוכנות בשיטה מתמעט כמו שאני חייב, אז עברתי לקיובייס, אפל סטודיו, ונחתתי על אבלטון, ושמה הכי זורם לי. שאלה קצת של הסיום, כאילו, אתה אוהב למה שהוא שאל, גם את המאסטרינג רצו לעשות באבלטון, ולקחת את זה למקום אחר. אז קודם כל, מבחינת, לפני זה, מבחינת מאסטרינג ומיקסינג, שבדרך כלל זה שתי דברים שבאים ככה לאזן את הסאונד, קודם כל זה יכול להיות rabbit hole, זה יכול להיות בקטע של אם אתה עושה מיקסינג לעצמך, אתה יכול להתעקע עם זה. אבל בגלל זה הרבה אנשים ממליצים לשלוח מיקסינג למישהו אחר. עכשיו, אין בעיה לעשות מיקסינג באבלטון, ואין גם בעיה לעשות מאסטרינג באבלטון. אני לא חושב שיש בעיה בכלל. אולי הייתי מחלק את הסשנים, הייתי מחלק סשן למיקסינג, זאת אומרת, לקחת רק את כל הקבצי אודיו, או להמיר את כל המידי לקבצי אודיו מהפרויקט הפקה, לעשות מיקסינג, ואז לעשות מאסטרינג רק על ערוץ סטריאו, באיכות גבוהה. ואני חושב שאין בעיה בכלל. אני לא יכול להגיד לך שכל המאסטרינג אנג'ינירס הכי גדולים בעולם, לא יודע אם מישהו עובד על אבלטון, אבל זה מגיע לשם. זה כמו להגיד, פרוטי לופס, מלא מלא אנשים, מלא מוזיקה צעירה יותר, שהיום באינטרנט, מוזיקת אינטרנט כזאת, הכל בפרוטי לופס. NMO זה סוואל. מה זה? NMO. NMO, נו, אז פרוטי לופס, כן, הכל. וגם בזמנו, מג'אסטיס, גם הרכב אלקטרו, הם עבדו אז על הגראז' בנד, נראה לי. כן, אני חושב שבהתחלה הם עבדו על הגראז' בנד. אז עוד פעם, זה כאילו, גם חזרה אליך, זה לא משנה. זה לא משנה איזה תוכנה אתם עובדים, זה לא כלום. זה גם לא משנה החינוך פה, אתה מבין? זה לא עכשיו אתה בא לעבודה באולפן, יש לי בגרות בזה, זה לא משנה. אנחנו אומנים, זה התוצאה. אז מה שנוח לכם? מה שנוח לכם לא נשמע טוב, נסו יותר טוב. נסו עוד פעם. סבבה? אז לא יודע, מה אתה אומר? קשה לי להגיד על הסאונד, מנוע סאונד. אני אומר, אני תמיד אומר להם, כבר אמרתי לכם את זה, כאילו, אני אומר, יש בן אדם שאוהב גיבסון ויש בן אדם שאוהב פנדר. איך תתווכח מה יותר טוב, מה יותר מתאים לבן אדם, זאת אומרת, בסופו של דבר זה מה שזורם לך באצבעות, והדעה האולטימטיבית זה שמיקס עושים עם האוזניים והלב והרגש, ולא עם ה... אתה יודע, לא עם הציוד ולא עם החדר ולא עם התוכנה. ובסופו של דבר, אתה המוזיקאי, אתה מחליט מה נשמע לך טוב ומרגש אותך, ו...
אתה יודע, לא נתחיל להיכנס לרשימת האומנים שעובדים בקיוביס כדי לפאר את קיוביס, ורשימת האומנים שעובדים אייבלטון נטו מההתחלה ועד הסוף, אתה יודע. וגם כאלה, אגב, שהפרויקט שאיתו הם התחילו, זה גם פרויקט מיקס ומאסטרינג שלהם. נכון, שזה הרבה היום. לא בהכרח כולם יודעים או חושבים או לימדו אותם שצריך לקחת את הפרויקט, צריך, אתה יודע. אין פה צריך, בקיצור. שצריך לקחת את הפרויקט ולהמיר אותו למשהו כדי לשלוח למישהו, ובניסיון שלי לפחות, רוב הפרויקטים התחילו והסתיימו באותו פרויקט. ונשמע טוב. ונשמע איך שאני יודע לעשות, אתה יודע. בדיוק. כן. אתה רוצה אוזן חיצונית? אז תסמוך על הבן אדם שהוא עובד במקום שהוא סומך על האוזניים שלו הכי טוב. כן. אתה יודע, שולח לו למאסטרינג, לא מעניין אותי איזו תוכנה אתה עובד, אתה יודע. מה שאני יכול, כן יכול להגיד מבחינת מיקסינג פה בארץ, אני לפחות לא נחשפתי אישית ועברתי בין הרבה אולפנים לאולפן שהוא למיקסינג. אשכרה אולפן חדר בתוך חדר. נדיר פה בתל אביב, נדיר בכלל בארץ, יש כמה, אבל הייתי ממליץ או ללכת לאולפנים כאלה, או ממש לדעת טוב טוב את החדר שלכם, וזה קשה. זה קשה כי גם, זה כאילו לעבוד על המוח, זה לא באמת כאילו מה שזה הולך להיות. אם אתם בחדר שלכם ואין אקוסטיקה, אתם לא באמת שומעים מה קורה. וזה הופך את המיקס לכמעט בלתי אפשרי מבחינת עבודה מול רמקולים. אז אוזניות זה פתרון טוב, או להשקיע באקוסטיקה לפי שאתם משקיעים בכלום. מחשב, אקוסטיקה יותר חשובה ממחשב טוב. יש לכם מחשב קקע, אתם עדיין יכולים לעשות מוזיקה מדהימה, בקלות ומיקס מדהים, אם יש לכם אקוסטיקה טובה. זה עם השנים, גדלתי כזה, גם בתל אביב, חייתי פה, היה לי אולפן כזה, לא משהו, אין שום אקוסטיקה, אמרתי יאללה בסדר, יצאו קטעים שהם בסדר, אבל בסופו של דבר, אתם הולכים לגן זה באוטו, הולכים לגן זה במקומות אחרים. זה לא מתורגם טוב, כי מיקססתם בחדר שלכם, והוא לא מוכן לאקוסטיקה. אז אני יכול להגיד לכם, מניסיון בלוס אנג'לס, היה לי קצת, בבתי ספר יש אולפנים מקצועיים, זה פשוט קל לעשות מיקס. כי כולכם לומדים את זה, יודעים בסופו של דבר, איזה תדרים צריך להנמיך, מה בעייתיות, לעשות קומפרסיה, לעשות קצת צביעה, להוסיף קצת חלל עם ריבר ודילי, אבל זה לא מה שאתם שומעים באמת, אז זה מאוד חשוב אקוסטיקה. אז רק רציתי לגעת בזה בקטע של מיקס. הכל. נתחיל? כן, אוקיי. סבבה, חברים, אז איך נעשה את זה עם הקטעים שלכם? יש לכם USBs? כמה אנשים פה יכולים לקרוא לעצמם מתחילים באבלטון? רק שנדיים? אוקיי, סבבה. אז אני אסביר תוך כדי, אז המתקדמים יותר תסלחו לי, ואנחנו נסביר הכל, סבבה? אז קודם כל, רק להעביר, לאבלטון יש שתי main views, שתי חלונות ראשיים, שזה ה-session view שאנחנו הולכים להתחיל איתו, ואז אנחנו הולכים לעבור ל-arrangement view, שאפשר לעבור אליו בלחיצה על tab. ולאם דרקת את כל הסמפלים עכשיו? אז הלכתי לתיקייה, הלכתי לתיקייה פה, תפסתי את כל הסמפלים, החזקתי אותם, ואז החזרתי את החלונות, פשוט טיפלתי אותם פה. לערוץ בסשן ויו. סליחה, אני אזיז. בואי נזיז את זה לפה. חבר'ה, אפשר פה... סבבה. אוקיי, אנחנו רואים פה למטה עושה עוד בופרינג לסמפל, סבבה? אחלה, טוב. אז הסשן ויו, קודם כל, אנחנו עכשיו נשתמש בעיקר בערוצי אודיו, יותר מאוחר נשתמש בערוצי מידי, אני גם אראה לכם אולי את המידי אפקט, אבל מה שזה כרגע, כל המוזיקה שאנחנו הולכים לעשות עם אבלטון לייב, זה פשוט מוזיקה עם קליפים, אודיו קליפס ומידי קליפס. כרגע אנחנו נשתמש רק באודיו קליפס בהתחלה, אולי נחתוך אותם למידי גם. אם אני לוחץ עליו פעמיים, פה למטה אני יכול לראות את ה-waveform, וכבר נתחיל לעבוד על זה. אז רק שנייה. יש לו שאלה לפני שאתה מחכה. כן, ברור. לכל אקספורט שאתה עושה, הוא עושה אנליזיס פיילה, ASD. אני הייתי ממליץ לך לא לעשות, אל תעשו. לא, עושה את זה אוטומטית. אתה יכול לכבוד אותו. אתה אומר אם אתה מביא, ערוץ אודיו, הוא מייצר לך עוד קובץ במחשב, שהוא ASD, על זה אתה מדבר? כן. סבבה, אז זה אנליזיס פייל של אבלטון, זאת אומרת שאם עכשיו אני עושה איזשהו שינוי פה בוורפ, או עם הטרנספוזישן, או כל שינוי בסמפל בוקס, שהוא פה, ואני לוחץ על סייב בתוך הסמפל בוקס, פעם באה שאני מביא את הקובץ, אם בהתחשב בזה שעדיין יהיה את הקובץ ASD, הוא ישמור לי את כל הסטינגס של הזה. סבבה? הם אוטומטית מיוצרים על ידי, כשאתם זורקים אודיו פייל, הוא מיוצר אוטומטית, ה-ASD, ישר על המחשב, וזה יכול קצת להיות מעצבן, לגלול, אז אתם יכולים פשוט לארגן הכל לפי kind, ואז פשוט יש לכם את כל ה-ASD, ואז את כל ה-wave למטה. אז
אוקיי? גם לפי סייז, כי בדרך כלל הקבצים ASD ממש ממש קטנים, אז כל הקבצי עוד יהיו למעלה. סבבה? אוקיי, אחלה. אז טוב, קודם נעבור, נראה מה יש פה. אז הזרקתי הכל לסשן, כרגע בסשן אני יכול ללחוץ רווח, להתחיל את הפרויקט שיתחיל כמו כל תוכנה אחרת, סבבה, אנחנו רואים פה למעלה בגלובל טרנספורט, זה מתחיל, אבל שום דבר לא קורה בגלל שאנחנו צריכים לשגר קליפ בעזרת ה-launch button, בעזרת הכפתור שיגור. סליחה, חבר'ה, אני ממש לא יודע בעברית איך אומרים כל הדברים האלה. אז כפתור שיגור, איך אתה אומר את זה, חזקאל? סבבה. אז בואו רק נקשיב, מה יש לנו פה, סבבה? סבבה, עכשיו, אבלטון יש לו time stretching engine, שהוא פשוט מותח או מכווץ את האודיו, וזה ה-warp engine, אני אחבות אותם רק כשנשמע את האודיו האוריג'ינל, כאילו, כמו שאתם מנגנים את זה מ-iTunes, אם ה-warp מחובה, הוא לא עושה כלום לאודיו. אוקיי, נייס, לנו שם הטופים עם פילטר עולה ויורד. בוא נוריד את הוורפ. אנחנו רואים שהוא מותח, הוא עושה אותו הרבה יותר מהיר. וגם עוד טופים עם פילטר עולה יורד, סבבה. אוקיי, קצת ווקלס, בוא נראה מה קורה פה. נייס. אוקיי. בוא נתחיל את זה מפה. אחלה, בס, נשמע כזה, יותר כזה, אולי טרנסי או משהו, גליץ' הופ. איזושהי טקסטורה. אוקיי, okay, רשום פה בס, של מי זה? הרקתי ממליץ להיזהר עם דרונים כאלה, זה יכול להעמיס לך ממש את התדרים הנמוכים, ואז אולי קשה לקבל פוקוס מהבאס. פשוט לא, רשום פה באס, אז אם אתה משתמש בזה בתור תפקיד באס, רק להיזהר עם זה, כי זה יכול למרוח כל מי מתחת ולתפוס לך יותר מדי מקום. אוקיי, עוד באסים. אוקיי, אחלה, אז גליץ' הופ כזה. בליפ. אוקיי. אוקיי. גליץ' הופ. אוהבים גליץ' הופ בארץ, שמתי לב. הלכתי גם לסיבה מלא גליץ' הופ. לא, זה לא היה שאני הלכתי. נייס, זה אדיר. זה נייס, אין מה להגיד, יפה. אוקיי. אוקיי, דראם, אחלה. נייס. מה? וורפ, סבבה, לא, אני כבר נקשיב לו. אני מנסה ככה. נוריד לקנות את הוורפ. אוקיי, סט דאפסטפ, סטרינגס, עוד טופים, יופי, יש לנו הרבה. אוקיי, בואו נתחיל, יש לנו מלא. בואו נראה מה נעשה עם זה, סבבה. אז עכשיו, באבלטון יש לנו רק שלושה סוגים של ערוצים שאנחנו יכולים לפתוח. אם אני לוחץ לחצן ימני על ה-drop area, זה נותן לי insert audio, insert midi, insert return. נתחיל פשוט עם אודיו. אני אכניס אודיו, command or control T, זה הקיצור, סבבה, ונתחיל לזרוק פה. בואו נעשה mute פה. ברגע שנרצה לשמוע את זה, את הערוץ הזה, אני מפה אותו למקלדת, אוקיי? זה רק שיטת עבודה. אז אני הולך פה למעלה, מצד ימין למעלה, נלחץ על key, זה מכניס לי לקייבורד מאפינג מוד, ואז כל מה שהוא highlighted בכתום, אפשר ללחוץ עליו, ללחוץ על מה שאתם רוצים במקלדת, נגיד מספר 1, וזהו, ואז זה שולט בזה. אז רק שיהיה לנו ערוץ רפרנס, סליחה, לא לזה, לסולו. סבבה. אז מתי שאני רוצה לשמוע משהו מהסמפלס פה, אני מנגן, ואז לוחץ על 1, ואז אני שומע רק אותו. סבבה? זה גם אחלה שיטה לעבוד עם רפרנס, אם אתם עובדים עם שיר שזה ההשראה העיקרית שלכם, פשוט תשימו אותו על ערוץ, תעשו לו מיוט, תמפו או למידי או למקלדת
את הסולו בטן, ואז שאתם לוחצים עליו, אתם שומעים רק את הרפרנס, אוקיי? וזה אחלה לעבוד, וזה גם לפעמים חשוב לעבוד עם רפרנס, אם אתם נאבדים מוזיקלית. אוקיי, אז בואו נתחיל, היה לנו שם את האחלה מהלך אקורדים הזה. בואו ניקח אותו. בואו ננמיך. בואו נעשה וורפ. לפני וורפ, בואו נחליט על BPM. זרקו לי BPMים, בואו נבחר איזה משהו. 130. אוקיי, 130, 140. בואו נעשה 135, סבבה באמצע. בואו ננסה את זה, סבבה? ננסה גם אולי טיפה... טוב, זה יהיה קשה היום, אבל ננסה ללכת בלי סגנון. נראה מה, מה יצא. אוקיי, עכשיו לעשות לו וורפינג. מי פה יודע לעשות, מי פה לא יודע לעשות וורפינג? סבבה, אז בואו רק נראה את זה. זה יהיה טיפה יותר פשוט, כי זה לא שיר שלם, זה איזה סטם מהפקה של. יפה מאוד. אני אשמח לשמוע את השיר השלם. אז זה סטם פשוט, אז כנראה הוא כן יישב על BPM, זה לא מישהו מנגן על זה לייב, אני מאמין, זה כאילו איזה... אבל זה כאילו מידי. סבבה, אז זה יהיה הרבה יותר פשוט. אז קודם כל, אני רק מוודא שהסטארט מרקר פה למטה באמת מתחיל בסאונד הראשון, וזה נראה כך. נייס, ויש לנו גם את הפימפום, אז זה קצת פשוט, יותר פשוט להבחין בקצב. אני לוחץ יחצן ימני על הסטארט מרקר, עושה לו וורפ פרום היר סטרייט. כמובן שיש הרבה מאוד דרכים לעשות וורפ, זה הדרך שלי. זהו, זה כבר סבבה. הוא מורה לי פה שהוא חושב שה-BPM האוריג'ינל, זה הסגמנט BPM, זה 128.01. סביר להניח ששום מפיק לא יפיק ב-128.01, אז זה כנראה 128. בואו רק נסדר לו את זה, וסבבה, ואנחנו good to go. אפשר גם לבחון את זה. מה בעצם הוורפ נותן לנו? בואו נשאל את זה ככה. איזה שתי פרמטרים או אלמנטים במוזיקה שתמיד היו מחוברים ביחד, עכשיו נפרדים? מה קורה אם אני לוקח עכשיו תקליט על פטיפון, מתחיל לסובב אותו מהר? הזמן ו? והגובה של האקס, בדיוק. אז עכשיו אפשר לשנות את ה-BPM, נגיד ל-170, הוא עדיין ישמור על אותו פיץ'. דרך אגב, הווליום של המטרונום זה מה-Q, ממש פה, אז בואו ננמיך טיפה. סבבה. כן, אתה יכול ללכת לתיקייה, יש תיקייה, תחפש ואתה שם איזה סאונד שאתה רוצה. באתר שלי, חבר'ה, אם אתם רוצים, sidebrain.net, sidebrain.net, אז יש לי שם חבילה בחינם של כל המטרונומים מכל התוכנות, ואני גם אראה לך איך להתקין אותם, אז אתה יכול לקחת את המטרונום של Pro Tools, אם אתה רוצה, או מטרונום של Reason, אז אתה יכול sidebrain.net. סבבה. אז מה שאני יכול לעשות עכשיו, בוא קודם ניקח, לא צריכים, זה משתנה פה, זה נראה לי אותו דבר, נכון? אז מה שאני אקח את הלופ, ודרך אגב, אם אתם פה, כרגע אני בזום אין, חוץ מהמחשב, אני בזום אין על, על הקטע הזה בווייפורם, במקום לצאת החוצה ולהביא את הלופ ברקט, אני פשוט יכול ללחוץ קומנד, להביא את הסטארט ברקט, או קומנד שיפט, פשוט מקפיץ אותו לפה, במקום לעשות זום אאוט. אז זה הרבה יותר פשוט. אז גם נפתח לו את הלופ פה מהסמפל בוקס. זה משהו מייקי, הקומנד הזה? מה זה? קומנד הזה? קונטרול או אלט, אני חושב ב-PC, הקיצור הזה זה אלט, ואלט להביא את ההתחלה, ואלט שיפט להביא את הסוף, ואם אתה יורד טיפה למטה, זה גם מביא לך את הסטארט מרקר, ולא את הלופ ברקט. בואו גם נפתח את הלופ פה, וסבבה. עכשיו, בואו נלחץ לו, לחצן ימני, ונבחר סלייס טיוני מידי טראק. אתם לא תראו את האפשרות הזאת עם הוורפ מחובה. הוורפ חייב להיות פועל, ואז אתם יכולים לחתוך אותו לערוץ מידי חדש. עד עכשיו רק ניגענו אודיו, כמו שאנחנו מנגנים מ-iTunes, עם קצת time stretching, אבל עכשיו אם נחתוך אותו ל-slice tune mini track, שדרך אגב, זה לא ממש משנה מה עשיתי פה, כי עכשיו אנחנו חותכים אותו, ובואו נחתוך אותו כל חצי half beat, נבחר לו empty, זה ה-slicing preset, ברגע שאתה חותך,
הוא ייתן לך דראם רק, אנחנו כבר נראה את זה, ועם כל מיני, הוא כבר ממפה את המקרו נובס. אני עשיתי לעצמי אחד אמפטי, ויש לי עוד פה כמה שצ'וקט וזה שאני משתמש בהם, רק כדי שלא ימפה כלום כרגע, וסבבה. עכשיו, דיברנו מקודם על הדראם רק. הדראם רק זה פשוט כלי באבלטון לייב, שנותן לכם פאדים, על כל פאד הם יכולים להפיל מה שאתם רוצים, אודיו, פלאגינס, מה שבא לכם, על כל פאד, והסלייס סטודיו מידי טראק שעכשיו ראינו, פשוט עושה את זה אוטומטית לאודיו קליפ. אז הוא לוקח את האודיו קליפ, אמרנו לו לחתוך כל חצי ביט, וקיבלנו קליפ מידי עם דראם רק, שיש לו כבר את כל הסלייסים. את הקליפ מידי הוא פשוט מנגן את הסלייסים לפי זמן. אני לא צריך את זה, אנחנו נעשה משהו משלנו, ובואו נתחיל להוסיף לו כמה אפקטים, כדי לנגן אותו על הקומפיוטר קייבורד או על המקלדת, שהיא לא מחוברת עכשיו בגלל... אני נתקתי אותה ל-USBs. סבבה. אז תמצטרכו לחמש את הערוץ, כי אם הוא לא מחומש, זה פשוט לא יעבוד. אז עכשיו שהוא חומש, יכולים לנגן... רגע... אוקיי. עכשיו, אני מנגן על המקלדת, ואנחנו רואים שזה מפעיל אותו קצת למעלה, אז להזכירכם, Z ו-X, מוריד אוקטבה Z, X מעלה אוקטבה. אחלה. עכשיו, זה לא עושה time stretching. זאת אומרת שאם עכשיו אני מוריד את הטרנספוז, זה גם משנה את הזמן של הסמפל. סבבה? אז אם עכשיו אני על 0, זה הסמפל, אני מוריד אותו למינוס 9, הוא יהיה הרבה יותר ארוך. לא הרבה יותר, אבל ארוך יותר. אוקיי? אז... בואו נוריד את כולם למינוס 3, אז אני מוריד אחד מהם, ובמקום לעבור אחד-אחד ולהוריד את כולם, אני אלחץ שחצן ימני על הפרמטר שאני משנה, copy value to siblings, וזה פשוט יעתיק את הערך הזה לכולם. אוקיי, אולי נעשה לו פה ריברס, קל. אוי, צריך לעשות זום אאוט. אוקיי, בואו נתחיל להניח אותו פה. עכשיו, במידי, מישהו פה לא יודע מה זה מידי? שנסביר רק מה זה מידי? או כולם סבבה עם מידי? עובדים כבר עם מידי? לא, לא עוד כדי. אוקיי, קודם כל, מה זה מידי? זה פקודות, כן, אוקיי, סבבה. זה פקודות שאנחנו שולחים מקונטרולר, או מאיזה סיקוונסר, או אפילו מהמקלדת שלנו, לאבלטון לייב, ואז זה מפעיל, או בעצם שולח טריגרים לאינסטרומנט. האינסטרומנט כרגע זה דראם רק. אז אנחנו לא הולכים לראות את הווייפורם כמו שראינו באודיו קליפ, אנחנו הולכים לראות את המידי אדיטור, סבבה? ועכשיו פה אנחנו רואים את הסמפלס, יכולים להתחיל להניח אותם על סיקוונסר, והייתי מאוד ממליץ, אני אקח שתי דקות ונסביר על הקיצורי דרך של המידי אדיטור, כי זה פשוט יקפיץ לכם את הזריזות של העבודה במלא. באתי להגיד טרמנדסלי, אבל במלא. אוקיי, אני פשוט... לא יודע אם עברית זה שפה דלה, פשוט שכחתי את כל המילים. אוקיי, בכל מקרה. אני הייתי ממליץ להתאמן על לייצר רק תו אחד במידי אדיטור, ואז לעשות הכל עם, עם המקלדת, אוקיי? זאת אומרת, ברגע שיצרתם מידי נוט, אתם יכולים לזוז עם החצים, סבבה, למעלה למטה. אתם יכולים לעלות אוקטבה עם לחוץ שיפט ולהוריד אותו. אתם יכולים לשנות את הגודל של התו עם שיפט וימינה שמאלה. סבבה? עכשיו, זה משנה אותו את הגודל לפי הגריד סייז. והגריד סייז הוא כרגע על 16. אתם יכולים לשנות את זה עם המקלדת בעזרת קומנד 1, לעשות את זה יותר קטן, קומנד 2 יותר גדול, קומנד 3 להפעיל את הטריפלט גריד, וקומנד 4 לחבות. אז זה הרבה יותר מהיר ככה, לפי דעתי, ברוב המקרים, פשוט לערוך אותו ככה. עכשיו, רגע, בואו נשגר את הקליפ, קליפ כפתור שיגור, ו... אוקיי, בואו נעשה לו פה יותר תיבות, אז בלנגס, בואו נשום לו 4 תיבות, ובואו נראה פה. ואז נעלה אותו לפה. אוקיי, ואז יש לנו עוד אקורדים. אוקיי. ואז... אוקיי, אז אנחנו בעצם מסדרים מחדש את מה שהיה באודיו פייל עם מידי.
אוקיי. סבבה, עכשיו בואו נוסיף לו כמה אפקטים פה. עכשיו אני אזוז טיפה מהר, כי אין לנו הרבה זמן, ובואו ננסה לעשות איזה רעיון ככה, שלפרוש משהו מוזיקלי. נוסיף לו טיפה ריברב, יש לכם גם את ה-return tracks, שזה כמו auxiliary tracks, bass tracks, ערוצי שליחה אני מניח שתקוראים להם בעברית, שזה אותו דבר, זה במיוחד לאפקטים, ואתם בעצם לא לוקחים שום דבר מהסאונד עצמו, אתם מוסיפים לו את האפקט, פשוט עושים מיקסינג בין הסיגנל היבש לאפקט, לא צריך כרגע, עזבו אתכם את זה, בואו נעשה פשוט הכל באינסרט. אוקיי, בואו נשכפל אותו, נוריד לו טוב, אתה הכל באוקטבה. לא, אתה יודעים מה נעשה? עכשיו נעשה ככה. נפתח ערוץ חדש, נראה את ה-inputs, outputs, זה מאיפה מגיע אודיו, לאיפה הולך האודיו. אז בואו נגיד שמגיע אודיו בואו נקרא לזה chords. אוקיי, אז מגיע אודיו מה-chords, נחמש, נקליט. אוקיי, סבבה, עכשיו יש לנו את ההקלטה הזאת, אז אפשר למתוח אותה, לעשות מה שאנחנו רוצים, אולי נקפיץ את האוקטבה, נוריד קצת תדרים נמוכים פה עם ה-EQ, סליחה. חבר'ה, אני לא הייתי כל כך ממליץ להשתמש בזה, אלא אם כן זה למטרות מיוחדות, אם אתם רק רוצים להוריד תדרים נמוכים, הייתי ממליץ עדיין להשתמש בזה, זה יכול לייצר קצת בעיות, אוקיי, יותר מאוחר, כי זה משנה את כמה פאזות של האוקטבות הגבוהות. אוקיי, עכשיו בואו ננמיך את זה. ואפילו נפלטר אותו ממש טיפה. סבבה, בואו נוסיף לו simple delay, ונעשה כזה hass effect כזה, כאילו נעשה אותו טיפה... בואו נשים אותם בגרופ, אני בוחר את שתי הערוצים, לוחץ command G או control G, שם אותם בגרופ, נקרא להם chords פה, לזה נקרא high. על הקול הזה אולי נשים פה multi-band compressor OTT. כן, זוכרים שאמרתי לכם על ה-OTT, על הפריסט הזה, שלקחו לכם יש ב-multi-band compressor. יש גם סטיב דודה, עוד engineer מפיק, engineer אדיר, שעכשיו הוא שחרר את האמת סינט מדהים, שקוראים לו סירום. יש לו אפקט חינם שקוראים לו OTT, שזה מה שהוא עושה, הוא מסודר כאילו בצורה הזאת של מולטי-בנד קומפרסור, פשוט גורם לכל להישמע יותר רטוב. סבבה, לאללה. עכשיו, בואו ניקח פה טיפה טופים, רק שניכנס קצת לווייב, וטופים, בואו פשוט נחתוך אותם. אני כבר אעביר אותם לארנג'מנט, ונחתוך אותם בארנג'מנט, רק בואו נמצא מה להתחיל. אוקיי, ניקח את זה, אני לוחץ ומחזיק את הקליפ, לוחץ טאב, פשוט נעביר אותו לפה, בואו נעביר אותו לערוץ אודיו חדש, קומנד T, נפתח ערוץ אודיו, נעביר אותו לפה. סבבה, בואו ניקח עוד אחד. אוקיי, בואו ניקח את זה גם. אוקיי, בואו ננסה להתחיל עם זה. אז עכשיו עברתי ל-Arrangement View, פה הדברים טיפה שונים, פה הם יותר דומים לתוכנות אחרות כמו Cubase ו-Pro Tools ו-Logic ו-so on, שאנחנו בעצם עובדים על ציר זמן משמאל לימין, בואו נסגור את הבראוזר, ובואו נעשה זום, אחלה. ועכשיו, אני יכול פשוט להתחיל לערוך את זה פה. לצערנו, ב-Session View, אין כל כך הרבה אפשרויות לערוך את האודיו, זאת אומרת, אני יכול לשנות את זה מאיפה הוא מתחיל, מאיפה הוא מסתיים, אבל אני לא יכול לחתוך חתיכות ולהדביק אותם ולעשות כל מיני אדיטינג, לכן אני עובר לארנג'מנט. אז פה בארנג'מנט... אוקיי, אחלה, אז בואו ניקח פה כמה סאונדים, ופשוט נכין משלנו, בואו נפתח ערוץ מידי חדש, נזרוק לו פה דראם ריאק. יולי, אפשר לשאול שאלה? כן. יוצא לי שאני קופץ על לא חזור הרבה, כן. כי עריכת האודיו, אתה יכול לעשות רק פה, כל יום שאני יוצא פה פיידים, אני חותך מסובב, בדיוק, כן. את האמת שאני מתחיל בעיקר בסשן, ברגע שאני עובר לארנג'מנט, אין כל כך הרבה סיבות לחזור לסשן, אלא אם כן אתה רוצה להשתמש בדברים, שלדוגמה, follow actions, שהם רק בסשן, אז יכול להיות דברים כאלה,
אבל אולי נשתמש בהם, אתה יודע מה? נשתמש בהם גם. בדרך כלל כשאני עובר לארנג'מנט, אני בארנג'מנט. אוקיי, אז אנחנו פה עכשיו, בארנג'מנט, בואו ניקח פה כמה סמפלים. זה מגניב לעל הזה, אז בואו ניקח אותו. אני אסגור את הגריד עם קומנד 4, נסמן אותו, נתפקס על הדראם ראק, ופשוט נוריד אותו לפה. למה אתה לא עושה סלייס טו ניו? לא צריך, אני רק צריך כמה דברים מפה, אני לא רוצה את כל הסמפלים, ואז אני רק בונה לעצמי דראם ראק ספציפי, עם רק הסאונדים שאני רוצה. אז כרגע, ככה דראם ראק נקי. הופה, זה גם מגניב שם. אולי זה אפילו אותו אחד, בואו נבדוק. נפקס על הדראם ראק, נוריד אותו. סבבה, וגם היה שם איזה סנר מגניב. סנר מגניב להלאה, שהוא מזכיר לי טיפה, חבר'ה, שמעתם את הקולאבריישן של דיפלו וסקרילקס? היה להם איזה קטע אחד שהיה שם סנר פשוט מעיף. אז מישהו, איזה חבר כזה ביוטיוב מכיר, אז הוא פרסם את זה, זה הסנר, הוא פשוט נשמע. ג'קיו. כן, ג'קיו. פשוט סנר אדיר, שהוא פה, הוא סימפל את זה מהשיר, שגם שומעים את הסאב, אבל עדיין, זה הזכיר לי טיפה את זה, שזה אחלה. אוקיי, אז בואו ניקח את זה. יופי, אחלה. אם אני גם לא תופס את זה במדויק, אחרי זה אני יכול לערוך את זה פה בסמפלר, אולי זה hat. בואו ניקח את זה. ואת הקיק. סבבה. ו... אולי גם את זה. טיפה עם מלא הייטים שם. בואו נתחיל עם זה, ואז נוסיף עוד כמה דברים, אולי פשוט נוסיף את הלופים מעצמם. זה פשוט אפשר לעשות לו מיוט. עכשיו, ליצור קליפ מידי בסשן, אתם פשוט לוחצים פעמיים על empty clip slot. ליצור קליפ מידי בארנג'מנט, איך? insert midi או מה הקיצור? command shift m או control shift m, בדיוק. אז מסמנים את הזמן שאתם רוצים ליצור את הקליפ, command shift m, וזה מצליח עם את הקליפ, ועכשיו אני אכנס אליו, בואו נעשה... אוקיי, אנחנו נשפר קצת את הקיק. אוקיי, אז זה הסנר שלנו. זה רים שוט, זה כזה דרופ, זה מין קיק כזה. אוקיי. הקיק אנחנו נצטרך לשפר, אבל בסדר. בוא נעשה משהו פשוט פה. אוקיי. בוא נחזור לפה, זה אותו סמפל. אז בואו נוריד אותו קצת בפיץ'. נוריד אותו פה. סבבה. בואו נוסיף לו קצת דרופים אוקיי, בואו נעשה לו לופ. אז אני לוחץ על הקליפ, command L או control L, זה מביא את הלופ ברקט, ישירות סביב הקליפ, והוא מפעיל את הלופ. אוקיי, דרך אגב, אתם לא חייבים באמת להשתמש בעכבר, אפשר לעשות הכל דרך המקלדת. אני לוחץ Enter, זה מחליף את הבחירה מהתו לבחירה לגריד, ואז אני יכול להזיז את ה-playhead, אני לא יודע אם אתם רואים את זה, זה כתום כזה, ואז אני יכול עם Shift, פשוט לבחור את התווים שאני רוצה, ללחוץ Enter עוד פעם, ואז זה בוחר את כולם, ואני יכול להזיז אותם. אז זה גם ממש אחלה של שיטה, בואו נביא את זה לפה. אוקיי, בואו נביא עוד טופים, צריך עוד מלא. בואו נראה. לא. אני אומר, אולי שתמש רק בהייטים פה, אז אני אלך לקליפ עצמו, בסשן ויו, פה למטה, אני יכול להיכנס לאנבלופ, ואז האנבלופ זה כמו אוטומציות, חלקם אתם יכולים לעשות רק בקליפ אנבלופ, חלקם יהפכו להיות אוטומציות רגילות
ב-Arrangement View ברגע שתעברו אליהם. אז מה שאני הולך לשנות פה זה ממש אוטומציה שהיא רק, אתם יכולים לגשת אליה מהקליפ אנבלופס, וזה הקליפ ווליום, ופשוט פשוט נוריד פה, בואו ניקח רק אולי פה שתי תיבות, ארבע תיבות, לופ, אוי, סורי, אני חייב לעשות זום אאוט, זה קטע. אוקיי, בואו נוריד פה עם האכבר, לחצתי B, אתם עוברים לאכבר עם B, מוריד לו את הסנח, לא רוצים אותו. תבוא זה מספיק בינתיים, בוא נשים אותו פה, נפתח לערוץ אודיו חדש, נזרוק אותו לפה. אוקיי, זה קצת שבור, אז אנחנו נזיז את זה בינתיים. אוקיי, ואנחנו ניישר את זה גם. אוקיי, עכשיו, פה למעלה, בוורפ אנג'ן, יש לנו את הטרנזיאנט מרקרס, זה בעצם איפה שאבלטון ממליץ לנו לייצר וורפ מרקר, פשוט ללחוץ פעמיים, ואנחנו יכולים גם להזיז אותם קצת, אז בואו רק ניישר אותם טיפה, כי הוא טיפה שבור מדי, ואולי זה יכול להישאר מגניב בסוף, אבל עכשיו, רק כשניכנס לגרוב, אולי אפילו נזיז אותו לפה. נייס. אוי. אז פה בסוף גם, הוא לא יושב בדיוק. נייס. איפה האקורדים שלנו? אוקיי. בואו נחזור, בואו נראה מה עוד יש. אז שמקודם שמענו איזה בס כזה, שהוא היה כזה ממש עם פילטר או ממש... הנה משהו, אולי משהו כזה. הופה. בואו קודם כל רק ניקח את הקיק הזה פה. עכשיו אני לא צריך לחתוך, אתם עושים את זה פשוט באודיו. הוא מתחיל פה טיפה. אוקיי, בוא נשים אותו גם אולי פה. בוא נמיך אותו טיפה. אוקיי, בוא נשכפל אותו פה. בואו ניקח את הרים שוט שלנו, אולי נעשה לו פה קצת טריפלטס, או איך שאני קורא להם, שלישיות. בואו נעשה... זה שלישוניות. שלישוניות? ככה באמת קוראים לזה? טוב לדעת. אתם יודעים מה? בואו רק נשכפל אותו עוד פעם, נעשה לו פה שמונה תיבות, ובשמונה תיבות פה ניתן לו קצת... אוקיי, נייס, אז זה הקיק שלנו, מאוד חשוב, זה הדעה שלי, אני תמיד עושה ריניים תוך כדי, כי אני, אחרי שאתה מגיע לאיזה 10, 20, 30, 40 ערוצים ושום דבר לא ריניימד, זה סרט, זה פשוט סרט, אז עדיף, עדיף לעשות ריניים להכל. פה יש לנו את ה-Hi-Hats, ופה בעצם זה ככה סנר פרקשן שלנו. אה לא, זה לא, זה אפשר למחוק. זה הסנר פרקשן. סבבה, בוא נראה עוד מה יש. בס, אולי נביא פה איזה בס או עוד כמה בליפים. יאללה, בוא נביא את זה. זה לא נשמע לי כרגע בסולם. ואם אתם משתמשים הרבה באודיו, כמובן שזה הרבה עם האוזן. זה כמו כזה היפ-הופ, אם אתם סמפלים משהו, זה רק עם האוזן להשתמש. אז בואו פשוט ננסה לשמוע, ונראה אם זה מתאים. אז לא, כרגע. בואו נראה אם אנחנו עושים לו פה עם הטרנספוז, שדרך אגב, הרבה משתמשים בתוכנות אחרות, זה מקסים אותם, זה הדבר הזה, הטרנספוז, שישר כאילו, ממש קל, בקלות אפשר, עם טיים סטרצ'ינג, לעשות טרנספוזישן. נעשה את זה.
עם הדיטיון? אתה חושב, אתה אומר זה כזה... כן, אוקיי, רגע. בוא, אולי פה נעשה לו קצת סטרצ'ינג. בוא נפתח אותו. אוקיי. רגע, בוא נביא אותו לפה. אוקיי, בוא, שנייה, לפי שאנחנו זה, לא נעשה לו פה איזה אפקט. נפתח את האוטופן, האוטופן, אתם יכולים להוריד את הפייז, ומה שזה עושה בעצם, במקום לעבור בין ימין לשמאל, כי זה סטי, זה אלף פאוס טרפוני בעיקרון. אבל כשאתם עושים את הפייז ומבטל אחד, אז זה פשוט עולה למעלה למטה בווליום. אז אפשר לסנכרן אותו עם ה-BPM, ואולי, בעצם לא, בוא, פשוט נעשה לו פה אוטומציה. עכשיו, אוטומציות, מי פה לא משתמש אף פעם באוטומציות? אוקיי, אז אוטומציות זה בעצם לשנות פרמטרים, וכשאני אומר פרמטר, זה כל דבר שאנחנו רואים בתוכנה כמעט, כל נוב, כל כפתור, הכל אפשר לשנות ולהקליט את השינוי תוך כדי זמן. אז זה בעצם אוטומציה, וזה נורא פשוט לעשות אוטומציה באבלטון לייב, אני אראה לכם איך לעשות את זה ידנית, אולי אחרי זה נעשה את זה גם עם הקונטרולר, פשוט לוחץ לחצן ימני על הפרמטר שאני רוצה לעשות אוטומציה, לוחץ show automation, וזה פשוט פותח לי את הערוץ, את ה-automation lane, שכרגע הוא כבר פתוח. show automation זה כבר מבוית לי על הפרמטר, ועכשיו אני יכול להוסיף קצת אוטומציה פה, אבל בוא שנייה גם לסדר את התו, נראה אם זה יעבוד. אז בעצם מה שקורה פה עכשיו, הוא עובר להוריד ולהנמיך את הווליום ממש מהר, ליותר ויותר לאט. בוא רק נשמע את זה. זה יותר מדי. וגם הסאונד הזה... טוב, אני הולך להסתבך עם הסאונד הזה, חברים, אז בוא נבחר סאונד אחר. אין טעם, אין טעם. זה גם אחד הדברים שאתם צריכים לעבוד עליו בתור מפיקים, זה לדעת מתי סאונד לא מתאים, לא עובד. בטוח, יש פה מלא דברים, בוא נמצא. אוקיי, אז זה מה שאפשר לעשות פשוט, אולי לפתוח ערוץ מידי חדש, להתפקס פה על הדרופ, במתי שזה אומר לך drop an instrument or sample here, זאת אומרת שאתם מפוקסים על ה-device view, אם לא שמתם לב, למטה, כמו למעלה, יש לנו שתי views, אז זה ה-device view, אם אתם רוצים לעבור, זה shift tab, וזה עובר ל-clip view. אז ברגע שאתם מפוקסים על ה-device view, אני פשוט יכול להוריד למטה פה, audio clips, וזה כבר זורק לי אותם בתור simpler, סבבה? אז כבר אתם סימפלתם אותם, ויכולים לעבוד עם הסאונד. אז אם ניקח את הסאונד הזה, ובוא נעשה אן סולו. סבבה, אז אני כבר מנגן עליו כאילו בתור כלי, סבבה, רק זרקתי אותו. עכשיו, אני לא יודע מה התו, יכול להיות שזה לא C, זאת אומרת שאם אני לוחץ C, זה לא באמת C, בגלל שזה סימפול. אז בוא נשים לו רק את הספקטרום, אלא אם כן יש לכם שמיעה אבסולוטית, לי אין. אז אני נגן לו C, ואנחנו רואים פה את הפיק הראשון, ואם אנחנו מסתכלים פה, הוא אומר לנו F sharp. כן, אז אפשר לוודות את זה גם עם הפיק השני, שזה בדרך כלל גם אוקטבה, אז F sharp, רק מוודאים שזה באמת F sharp, אז נוריד אותו ל-C, רק לאזן אותו עם הסמפלר, אז אנחנו צריכים להוריד, אם אנחנו עושים גם מקלדת, F sharp, אז זה F, מי, אני אומר את זה E כבר, כי זה מי, מי בימול, רגע, איפה היינו? כן, אז רגע, F, E, E בימול, D, D בימול, ו-C, סבבה, אז זה כבר מסתכל במקלדת, וזה על C. אז עכשיו זה מסונכרן, ובואו נוסיף פה כמה אפקטים, אולי ריברב קצת, אולי איזה דיליי, בואו נוסיף פה כמה אודיו אפקט טרק, אתם יודעים מה? אולי את ה-OTT נוסיף לו, לא יותר מדי. בואו נקמפרס אותו לעלה, בצורה כאילו דרסטית, לא בקטע טכני, בקטע כאילו קריאטיביטי, בשביל לקמפרס לו את החיים. נייס, אז הסאונד נשמע הרבה יותר רטוב, והרבה פעמים זה מה שאתם צריכים ללכת בהפקה, אם זה כאילו, אני עכשיו עושה קטע אלקטרוני, אז היובש לפעמים נשמע קצת מצועצע. אז עדיף להרטיב את הסאונד, לאו דווקא בדרכים כמו עם ריברב ודיליי, אבל עם כאילו קומפרסיה מגוחכת, או עם צביעה של EQ, בואו נשים פה את ה-EQ שדיברנו עליו מקודם, את הלופטיקוס, בואו נצבע אותו קצת. פה, הלופטיקוס דרך אגב, מה שממש אחלה, יש לכם פה קיפ גיין, ואז זה לא משנה את הווליום, הוא פשוט שומר על אותו איזון של ווליום.
ואז אתם ממש יכולים לשמוע את הסאונד דיזיין בלייב. בסדר, זה כנראה מהריבר וכל הקומפרסיה, אין בעיה עם זה. ובואו נעשינו עוד EQ. נוריד אותו קצת פה. רוצים להפוך את הסאונד קצת יותר רזה. אחלה. מה יש לנו בשלוש? שלוש זה כלום, זה הבליפ ההוא שלא עבד. אחלה. אוקיי, אז סבבה, יש לנו ליד, עוד מעט תקליט, בואו רק נשים בייסליין. הנה, יאללה, בואו אפשר אולי בזה לחתוך אותו. אוקיי, בואו נזרוק אותו עוד פעם לערוץ מידי ריק. סבבה, בואו נבדוק רק. אתה זוכר איזה טאב זה? אני פשוט אבדוק. סול יכול להיות. כן, סול. סבבה. זה גם, יש לזה דינטיון ישר ל-432 מאקס, אז... אז הוא לא יכול להיות שזה, אז מה, 32? 32 מאקס. סבבה. חברים, אתם יודעים על ה-432? בקצרה, בקצרה. אני חושב שזה מאוד מאוד מעניין. רגע, לפני זה. 432 הרץ זה איזשהו כיוונון שיש הרבה מאוד סרטים דוקומנטריים והרבה כתבות אונליין שאומרות שזה בצורה, קצת ברמה מיסטית אפילו, איך זה בצורה מתמטית, בצורה מיסטית, מתחבר לכל הצורות בעולם, צורות גיאומטריות, לתדרים, הוויברציות האנושיות, אני לא יודע כל כך להסביר את זה, זה משהו נורא מיסטי, אבל רוב המוזיקה שאנחנו עושים זה ב-440, מכוון ל-440, ל-A440, והרבה אנשים הלכו הלכו והתנסו ב-432. ראיתי גם כל מיני דברים כאלה ששמים פלטת רזונטור ושמים על זה חול, ומראים את הצורות הגיאומטריות ב-440, ב-432, זה מאוד מעניין. יש שם הרבה דברים כאילו ש... קצת מרגישים כמו קסם כזה, שזה כזה וואו, אבל כרגע אין ממש דרך ממש ממש פשוטה לעשות את זה, פשוט להפוך הכל, אלא אם כן אתה פשוט עושה דיטיון לאקול בסוף, אבל דוגמה, אתם הולכים ביוטיוב ומחפשים שיר מפורסם, 432, כנראה יש אותו, אבל הם לא, אי אפשר ממש לשמוע אותם אחרי שכבר סיימו את ההפקה, ואז הם יראו אותם. לי אישית זה לא נשמע. זה כמעט בלתי אפשרי להפוך טרק מוכן. אז זהו, אז אם בהפקה עצמה, אז זה כבר משהו אחר. אני כן יכול להגיד לכם שסאטרדיי נייט לייב, אתם מכירים? זו תוכנית כזאת הרבה זמן. אז לא, אז פרינס היה, ופרינס אמר על זה משהו. ופרינס, אם חלקכם צעירים קצת, הוא אומן מאוד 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 מוערך וגדול, והוא דיבר על זה, והוא גם נתן הופעה משוגעת לגמרי. אז יש בזה משהו, הוא דיבר על ה-432, הוא אמר... לא יודע, לא יודע, אבל זה מעניין. אז כן, אז מי של מי 432? הבחנת באיזה הבדל בהפקה בין 432? קודם כל זה עובד, כן, אבל בדקתי את זה בכמה מקומות. אין בזה הבדל שפתאום אני עצבני ופתאום שמח לי, אבל זה הבדלים קטנים שאתה כן יכול לשים אליהם לב. בכל הטרקים שאני עושה זה כבר ב-432. זה פר סינטי, כאילו, אין, אני לא חושב שיש דרך לשנות טרק שהוא מוכן פשוט בבום להפוך אותו מ-440. כן, זה יש, אבל פשוט לא ישמע, כאילו, זה לא ישמע טוב. אז כן, אז יש דרכים, כמו שיחזקאל אמר, 32 סנט בדי-טיון, למעלה, תמיד למעלה? לא, זה למטה. למטה, אז בגלל שזה 432, אנחנו חזרנו ל-440, אז זה מעביר אותך ל-432, אבל זה, אתם צריכים לעשות את זה ספציפית לכל כלי. אז כרגע אין, אבל זה מאוד מעניין. כאילו, יש גם, אתם הולכים ליוטיוב, חזרנו ל-432, יאללה, קיבלו הרבה, כאילו, שעות של טון, ב-432, זה כזה מרגיע, ואנשים אומרים ש... זה כזה... בסדר, מאוד מעניין. אין לי משהו רע להגיד על זה. אוקיי, חזרה לבאסים. באסים. בואו נראה. אוקיי. אז בואו נעבור פה. אביא פה מידי. בואו נראה. ראה לי זה אי. מה, אתה זוכר מה היה הטאב המקורי שלך? אני יכול פשוט כאילו, מה היה, אתה עזבת את האקורדים, נכון? ושינינו אותם במינוס שלוש? סקייל ג'י. בג'י זה היה?
אז הורדנו אותם ב-3 ל-E. אוקיי, סבבה. נשמע כמו E. ואולי נעשה... אולי נעשה לו... נעשה משהו כזה, ואז אולי נביא לו איזה סיידשיין. חכו חבר'ה. נעשה לו ככה. אולי נביא לו פשוט על הבאס. אוקיי. אוקיי, ופה נביא לו פה מלמעלה. אוקיי, ועכשיו נסדר את האקורדים, כי הם לא יושבים בול עם ה... עם הזה, בואו נעביר את האקורדים לשם, כי הם עוד פה, נכון? בואו נתפוס אותם, נלחץ, נחזיק, טאב, נוריד אותם פה למטה, נגדול קצת, אחלה. עכשיו, הם קצת, הם כאילו disabled כאלה, בגלל שהם עדיין מנגנים מהסשן, אז אם נלחץ פה, שזה back to arrangement, עכשיו הכל לנגן מה-arrangement view, בואו נכפיל אותם, ונצטרך לתקן פה שנייה. ואת אלה גם נקצר אותם טיפה. דרך אגב, ו-alt או option, אתם קופצים בית תווים, אז זה יותר קל לערוך אותם. קצת שבור שמה. טוב, בסדר, בואו נעבוד על זה אחרי זה. יפה. עוד רבע שעה, בואו נוסיף לו פה איזה ארפג'ייטור, ואז נוסיף לו ליד. כן. זה מידי, אתה משתמש בסווינג שם? בגרוב? כן, למה לא? בהחלט. בהחלט, בהחלט. ויש גם כמה דברים מגניבים שאתה יכול לעשות עם הגרוב. דוגמה, בואו נעשה לו את זה. לא, בעצם לא. אולי נשתמש בגרוב שנייה, אולי בארפג'ייטור פה. אז בואו רק ניקח עוד סאונד. פיאנו. אוי, איפה הפיאנו נעלם? לא, לא, כן, הפיאנו רק אצלי, אולי אצלי. אופנינג נראה לי. איפה אתה רואה אופנינג? אתם יודעים מה? מהיר, מהיר, זריז, נכניס גם את הווקלס פה בתור סמפל, ו... אוקיי. בואו נעיף לו פה גם... בואו נשתמש עוד פעם ב-OTT. עשור אותי טיפה יותר עטוב. נוריד לו מלא נמוכים. נעשה אותו יותר רזה. נראה טיפה יותר בהיר. נהפוך אותו ל-high shelf. עוד ריברב. אוקיי. אוקיי. עכשיו בואו רק שנייה עם האקורדים. עכשיו בואו ניקח לו מקום אחר. אולי, אולי לא יעבוד, אולי כן. אוקיי, ובואו רק נעריך אותו טיפה טיפה. עכשיו פה זה כבר עושה לי לופ, אפשר לראות לפי השתי פסים האלה. אז בואו רק נעשה לו קונסולידייט, שהוא יהיה קליפ אחד, ואז נוכל להעריך אותו טיפה. או שאפשר גם לעלות את הריליס בסמפלר.
אוקיי. עכשיו, נעביר אותו פה. זה. אוקיי. עכשיו, איפה הליד שלנו? יש לנו 10 דקות, אז רגע, הליד ייקח 5 דקות. בואו נראה מה עוד. אולי עוד טיפה טיפה קצב. נייס, אוקיי. בואו ניקח את זה, נעשה לו וורפ. פשוט וורפ פום היר סטרייט. נראה שזה יושב, זה לא יושב, נושיב אותו. זה כל מה שאני צריך. נעשה לו לופ. סבבה, בואו נעשה לו אותו כפול, שתיים שיהיה יותר איתי. ואנחנו לא שומעים לו. אוקיי, בואו נעריך אותו. בואו נשים אותו על ביטס. סבבה. עכשיו, שיניתי פה את הוורפ מוד, שזה בעצם משנה איך שהטיים סטרצ'ין עובד, ואנחנו שומעים שיש סאונד שונה לגמרי. אז אל תתעלמו מזה, צחקו עם הקומפלקס פה. שומעים שהוא קצת, שומעים את המתיחה, ופה בביטס בעצם הוא חוזר אחורה וקדימה. ואתה יכול לשנות את זה גם מפה. אפשר לשנות איך שהוא בעצם מתפקד. כן, בוא נחתוך אותו קצת. נשים לו גם טיפה ריברב. בוא נסגור את זה הכל פה. יש לך טיפ שהריברב ישמע טוב, אני רואה הרבה פוזיציות. לריברב הזה? זה הריברב הזה, הוא נורא, כאילו אתה שומע אותו. אני בדרך כלל, אני משתמש בריברבים, הקונבולושן ריברב הוא אחלה. מישהו מכיר את הקונבולושן ריברב? מקס פור לייב, כן. משהו אחד עם הקונבולושן ריברב שהם עדיין לא תקנו, שזה ממש מעצבן, שכרגע אם אתה מעלה הקונבולושן ריברב, ואתה מתאין איזה פריסט, ואז קורס את התוכנה, ואתה מתאין את זה, ואתה עושה לו ריסטארט, הוא שוכח את הפריסט. זה מעצבן לאללה. מה שאני עשיתי, אם אני באמת רוצה לעבוד איתו, כי הוא אדיר, אתם יכולים גם להוריד IR משלכם, וזה פשוט, פשוט אדיר, הוא פשוט גם ממש טוב. אתם יודעים מה? בואו נעשה פה איזה סאונד דיזיין קצר, ואז נעשה את הליד ונסיים. אז אני אוסיף על ה-return track, אני אוסיף convolution reverb, ולשיטה הזאת קוראים convolution layering. אני למדתי את זה מדיאגו סטוקו, אחד הסאונד דיזיינרס הכי מתקדמים בעולם, ומה שזה בעצם אומר, זה להשתמש ב-convolution reverb, שהוא reverb, הוא פשוט, הוא שם ה-reverb, אבל הוא יכול לקבל audio files, ובעצם האודיו פייל שהוא נועדו לעבוד איתו, זה אודיו פיילס מאוד קצרים או ארוכים, אבל זה רק כאילו מכה, ואז הם מקליטים את החדר. אז אתם יכולים ליישם חדרים בכל העולם, או הארדוור או סופטוור, על הסאונדים שלכם. אז הם באים עם מלא פריסטים אדירים, הולס, בואו נקשיב לזה, בואו נשלח את הפורקשן שלנו, קרא לזה קאובל, נשלח אותו. אוקיי, אז עכשיו קיבלנו את הריברב הגדול הזה, בואו נסגור את הריברב המקורי. אוקיי, בואו נשים אותו על 100% wet, בגלל שזה return. אוקיי, ואז יש לכם מלא פריסטים. Springs, ויש לכם אפילו פה דברים שהורדתי מהאינטרנט, כמו EMT. מלא דברים מגניבים. אבל, החיסרון בו, הוא קורס את התוכנה, הוא לא זוכר את הפריסטים, בגלל זה אני קצת הפסקתי לעבוד איתו. אני משתמש מלא בריברב, הוא זול, הוא עולה $50, והוא ממש ממש אחלה. איפה הריברב שלי? ולהלה, אדיר, ממש טוב, $50. ואם תחפשים ריברב ענק, זה חסקל טיינט המליץ, EOS, הוא ממש ענק. אבל כאילו, לפעמים אתם לא צריכים כזה ענק, ולהלה הוא מדהים, הוא מדהים. אז שווה לנסות אותו. אבל בכל מקרה, בואו ננסה איזה שיטת ליירינג. מה שאני הולך לעשות, כרגע הקאובל נשלח לקונבולושן ריברב, סבבה? ופה פשוט בוא נוריד איזה סאונד, לא IR, IR זה אימפולס ריספונס, בוא נוריד איזה סאונד, זאת אומרת, maybe את ה-JQ. בוא נוריד את זה לפה, ואז בעצם אנחנו עושים ליירינג, כמו שאתם מנגנים שתי סאונדים אותו דבר, אבל דרך ה-convolution reverb, שנותן לכם עוד קצת אופציות, כמו EQ פנימי, אתם יכולים למקם את הסאונד איפה שאתם רוצים בחלל, okay? את הלייר עצמו, ויש פה גם לעשות reverse לסאונד, וכל מיני דברים מגניבים, fade in, fade out.
וגם אתם יכולים להפוך אותו כמו סמפלר ליותר ארוך או יותר קצר עם הסייז והדיקיי. אז שמעתם את זה? בואו נגביר אותו פה, בואו פשוט נשים לו פה איזה סאטורייטור, נגביר אותו. מגניב, בואו נעשה לו עוד שכבה, עוד ריטרן טראק, קומד האלט, קומד האופשן טי. אתה עושה סאונד הזה, אתה משתמש באפקטים של אבלטון? שאני עושה סאונד מיקסינג? סאונד דיזיין? בדרך כלל בכלים של אבלטון, כי סאונד דיזיין בעיקר זה סמפלינג ווורפינג ואפקטים, אם יש אפקטים, אז לפעמים פלאגינים, כן. דיסטורשן, לפעמים אני מביא פלאגינים חיצוניים. טראש של איזוטופ זה אחלה דיסטורשן. ויש גם חינמים, את האמת שאני משתמש מלא קמל קראשר, שזה חינם וממש ממש אחלה לצבוע את הסאונד ככה, לתת לו קצת יותר עוצמה. הוא ממש אדיר, אז זה חינם. בכל מקרה, בואו נביא לו פה עוד איזה סאונד, נלך לסמפלס, ואולי נביא לו איזה סמפל כזה, איזה מצילה פתוחה. סבבה, בואו נראה. רגע, פאקס, בואו נלך פה על זה. נראה לי, פה יש כמה מצילות. היה משהו כזה, נביא אותו פה. נשלח אותו. ובואו נחזור לשם. ועכשיו אפשר להוסיף כמה אפקטים אחרי זה. אז זה EQ. אני אומר, במקום המצילה, בואו נוסיף משהו יותר מעניין. נוסיף, found sounds, אולי זה percussion. כל מיני כאלה. איפה זה? אוקיי, אז הוא כבר נותן לו איזשהו איכות, שהיא כזה יותר מיוחדת, בגלל ש... מאיפה... זה גם חינם, תחפשו breaking bread crisp, sample pack, זה חינם. אוקיי? זה בלי, זה רק הקאובל, אוקיי? זה רק הקאובל, וזה הקאובל עם ה-convolution layering. בואו נראה איך זה מתאים לביט. בואו קצת נשנה פה את הפיץ' אולי. וננמיך אותו. ובואו נוסיף לו קצת ליד אולי פה. אותו טיפה. ואתם יודעים מה? ממש זריז, זריז, זריז. נעשה לו אולי פתיחה קצרה. נזיז הכל קדימה. בוא ניתן לו... 8 תיבות זה יותר מדי לעכשיו. בוא נתחיל עם האקורדים. בואו נתחיל עם האקורדים, נשים לה איזה פילטר, ככה פשוט. נסגור אותו. ואולי נתחיל פה, נביא זריז איזה... פורקשנס. מה זה? יפה, אוקיי. נביא אותו זה. או from here straight. זה בטח 129. נעשה לו כפול במהירות. אוקיי, נביא אותו לפה. נוסיף לו ערוץ אודיו. יפה, בוא נחתוך אותו, Command E. ובוא נביא לו פה, ניקח. בוא נעשה את זה, היה את הווקל מקודם, נכון? שהשתמשנו בו בסוף קצת, אבל בוא ניקח את הווקל מקודם, שממש מגניב. מי של מי הווקל? אחלה ווקל, דרך אגב. ממש טוב. אז ניקח אותו, נפתח ערוץ אודיו חדש, נזרוק אותו פה, מידי חדש, נזרוק אותו פה למטה, נעשה לו לופ, נביא את ה-end, את ה-loop end, ו... אוקיי, בוא נעשה לו לופ קצר פה. בוא נעשה, נפתח לו קצת פייד, נתחיל אותו קצת... אחלה, קצת ריבר בעוד פעם, לא, בלי דילי, לא צריך דילי הפעם. בואו נפתח, נזכור פה. עוד פעם, אני שוב, בדרך כלל אני לא משתמש בריבר בזה,
יפה. עכשיו, נעבור לפה, עשינו פה מידי פה, משהו בקטנה כזה, שתי תיבות, אולי זה יותר מדי, תיבה אחת. נחליף לו את התו יותר מאוחר אם צריך. בואו נשים לו פה תו. עכשיו, בואו גם נלך פה למידי, זה אפשר לגשת רק ב-envelopes, אתם הולכים ל-envelopes פה, מידי קונטרול פיץ' בנד, ובואו נעשה לו קצת פיץ' בנד פה, בואו נתחיל אותו אולי מפה. אוקיי. עכשיו בואו נפתח את הפילטר, איפה שמנו את הפילטר? רק על האקורד ההוא. נפתח את הפילטר לאט לאט. אז עוד פעם, אוטומציה, לחצן ימני על הפרמטר, show automation, זה פותח את ה-automation lane, אתם יכולים ללחוץ פעם אחת על הקו האדום, ללחוץ פעם שנייה ליצור עוד נקודת שבירה, ואז פשוט להרים אותו למעלה. אוקיי, וזה נצטרך לשנות לו את התו, לחזור לנוטס. זה יותר מדי חזק ולא הכי עובד. אני אתן לו פה נקודת ריסטארט, יש איזה בעיה עם מידי, אם מישהו פה משתמש בפיץ' בנד, לפעמים לא חוזרים לאיפה שהם היו אומרים להיות. אז הפתרון, פשוט לשים לו שתי נקודות בהתחלה עם תזוזה ממש קטנה, ואז זה כאילו נקודת ריסטארט, סבבה? אבל עדיין לא. אוקיי, בערך. אוקיי, עכשיו, בוא נעשה לו freeze and flatten, עושה לו freeze track. שזה כרגע פשוט הקפיא אותו, אנחנו לא יכולים לשנות כלום, אבל זה עושה עבודה קלה יותר על המחשב, כי הוא רק קורא קובץ אודיו. לחצן ימני עוד פעם, flatten, זה הופך אותו לאודיו, גם את הערוץ זה הופך לערוץ אודיו, כי אודיו קליפס הם יכולים לתנגן רק על ערוצי אודיו, ועכשיו שיש לנו את זה, אפשר אולי לעשות, בוא פשוט, אתם יודעים מה? בוא נעשה ככה. בואו קודם כל נמתח פה את התו פה ונקליט הכל לערוץ אודיו חדש, ריסמפלינג, זאת אומרת הוא לוקח הכל מהמאסטר ובואו נקליט לו רק את זה, זה כאילו טריק פשוט לעשות טייפ סטופ, סבבה? זה רק מקליט פה הכל. פנן, אז עכשיו מה שהקלטתי פה זה פשוט מה שיצא מהמאסטר. סבבה, אז עכשיו אני יכול למחוק את כל מה שהיה פה, ללכת, אוקיי, זה גם בג, ללכת לערוץ, לאודיו קליפ, ללכת לאנבלופ שוב, פה באנבלופ, זה עוד פעם, אתם יכולים לגשת לזה רק מהקליפ אנבלופ, ללכת לקליפ טרנספוזישן, ואז בעצם אנחנו משנים את זה. אם אתם עושים קליפ טרנספוזישן אנבלופ, הייתי ממליץ לעבוד על קומפלקס, למרות שכל אחד נותן סאונד אחר, אבל ביטס, לפעמים אתם לא תשמעו את התוצאה, בגלל שהוא עובד רק לפי החצים האלה, זאת אומרת שהוא משנה את הפיץ' רק לפי החצים, וקומפלקס זה קורה תמיד. אז בוא, אוי, אז בוא נוריד לו קצת, פשוט עושים לו פה טייפ סטופ אפקט. אוקיי. אוקיי. אוקיי, אני צריך לעשות, להגביר טיפה את האקורדים, בסוף פשוט נשים עליהם פה, ננסה את הפלאגין החדש שהורדתי היום, שהוא בחינם, ואני ממליץ לכולם להוריד, שזה ה-saturation knob, בואו ניתן לו פה קצת. אוקיי, ובואו נוסיף לו ממש בקטנה, וזהו, בואו נסיים. על האקורדים, רק להגביר אותם ממש טיפה, וגם זה מוסיף להם קצת מידע. אז בוא נלחץ פה, בוא נתחיל מפה, אז בוא נעשה ככה. אני שם את הלופ ברקט על המתי שמתחיל, ואם זה היה, כאילו אם הייתי ממשיך את זה, לא הייתי מכניס את הליד שמה, אבל בוא נעשה את זה, נשים את הלופ ברקט, נעשה לו punch in, פה זאת אומרת שהוא יתחיל להקליט רק בכניסה של הלופ ברקט, ונתחיל אותו מפה. אוקיי, אז בוא נעשה לו, נקביר אותו טיפה.
וכמובן שפה, בשלבים כאלה, אני פשוט יושב במקלדת ומנסה לעלות על איזה ליד סאונד. אוקיי, אז פה, בסמפלר, הפיץ' בנד, לכל כלי יש פיץ' בנד ריינג', זאת אומרת שעכשיו אני משתמש בפיץ' בנד, אוקיי, הוא עולה איזה ערך מסוים, ובסימפלר אי אפשר לשנות את זה, עוד סיבה לעבור לסמפלר, אם אני עובר לסמפלר, תחת המידי טאב, יש לי פה למטה, פיץ' בנד ריינג', בואו נשנה את זה לשתיים. אוקיי. ואולי נוסיף פה איזה משהו. וואה, זה לא נכנס טוב, בואו נסגור אותו בינתיים. אוקיי, טוב, נעשה לו משהו בקטנה, חברים, כי... כי זהו, נגמר לנו הזמן. נתחיל מפה. סבבה. בואו נקשיב. פעם אחרונה, ואז מחיאות כפיים שרות, ואני רץ יציאה מהחדר, סבבה? תכינו את הזיקוקים. אוקיי, אז לא יצא לנו כך לדבר על ארנג'מנט, כי לא היה יותר מדי זמן, אבל זה גם אולי חלק מאוד מאוד חשוב בהפקה, כמובן, איך אתה סוחב את האנרגיה של השיר. אז פה זה רק רעיון אחד, אני חושב שבכל שיר צריך שיהיה כמה רעיונות מרכזיים, היינו כנראה, אם היה לנו עוד איזה שעה, היינו מכינים עוד רעיון לשים אחרי זה, מחברים ביניהם, אבל יש לנו פתיחה והתחלה של רעיון. קצת בורח שמה? סבבה, בסדר. אוקיי, נייס. חבר'ה, שאלות, תודה.